צודק. ואברהם אמר לי, אבל בוא תגיד מה יהיה. אמרתי לו, אין לי מושג. אז אין לי מושג מה היה, גם אין לי מושג מה יהיה. אז מימות, שמי חיליק, ואני שמח על המפגש, ועמית, זה פעם ראשונה שאני מדריך את הפורום הזה. אני בעיקר... לא אחרונה. כן, הבנתי את העניין הזה. הבנתי. הבנתי שעמית שאל אותי אם הוא יכול להצטרף אליי להדרכה בתל צפית, אמרתי לו בשמחה רבה. אז הבנתי את הטעות, והנה אני משלם אליה ביוקר כבר עכשיו. אז חז וחלילה, כן עמית, מבורך, ואני שמח על עצם המפגש ובכלל. וככל תרבו, כך ייטב, בכלל, למי שבאנו לטייל ובכיף. במה אני אתחיל? אני אתחיל ככה. בא לכם טיפה לשבת רגע, לפני שאנחנו מתחילים לטפס לטל? כן, בוא, בוא שבוע. בדרך כלל אני אעיין, לא? חייבי שקפלתי דבת שלך הביתה, ואישון לילה. לא, זה לא יבואו אליו. אני יודעתי לו שאם הוא לא היה שזה אחיותו, אני מבקש ממנו טובה פחת. טוב, אז נעים מאוד, שמי חיליק, ואני רוצה רגע להגדיר את... במה אנחנו רוצים לגעת בתל צפית, ומראש גם מה אנחנו לא הולכים לגעת לצערי הרב. אני יכול להגיד לכם ככה, שהקווי דמיון של ההדרכה בתל צפית בלילה וביום, זה שלא רואים לא ביום ולא בלילה כלום. באמת. זאת אומרת, שבצל האתר המדהים הזה, 500 דונם תל, באמת באמת לא רואים כלום. זה אחד מהאתרים המבאסים להדרכה. מתחרה בתל גזר. עכשיו, אם אתם באמת רוצים להעניש משפחה או חברים, או לא משנה מי, קחו אותם ביום, במאי, ביולי, באוגוסט, לתל גזר או לתל צפית. זה מה שנקרא אפס לקוחות חוזרים, אוקיי? וזה הדבר המעצבן בתל הזה, אבל זה הדבר המדהים בתל הזה. וזה למה? אני לא אראה לכם כלום, חיי, כי אין לי מה להראות לכם. בתל צפית יש מעט מאוד דברים לראות על אמת. גם אם תבואו באור יום, וגם אם תבואו, באמת, הנה עכשיו הירח טיפה זורח, עוד שנייה אזרח עוד טיפה, אני קצת גונב זמן. לא תראו הרבה. זה הדבר המבאס בתל צפית. ואני חושב שיש בו איזה משהו מעניין או קסום בשל כך. וזה למה? מכיוון שהסיפור של תל צפית הוא עצום ביחס כמובן לממצא ארכיאולוגי. ולכן ממצא ארכיאולוגי נעסוק פחות, צר לי, אבל דווקא בסיפור נעסוק הרבה. יש המון מה לעסוק בצפית, בהרבה מאוד היבטים, ונטל בעקבות הסיפור. מדי פעם נראה לכם את שטחי החפירה, אבל שלא תחשבו שאם אתם באים ביום אתם תראו משהו. ובכלל, באופן מתסכל, מקצוע ארכיאולוגיה, אני לא ארכיאולוג אז אני יכול להגיד את זה באופן חופשי, מקצוע ארכיאולוגיה הוא מקצוע של הרס. ברוב המקומות שבהם פתחו שטחים וחשפו את הארכיאולוגיה, הרסו את התל. פגעי מזג האוויר, היום והלילה, מטיילים כמונו, בתמלם כמובן, פשוט לא משאירים שום דבר בתל. וגם מה שקרה בתל צפית, בשטחי החפירה שנפתחו כאן, מאז 96 בחפירה של אהרון ניר בר אילן, השטחים נפתחו. הממצא... לא, זה בשביל הצילום, בשביל הצילום. לצילום? הוא מציח אותי. שלום הבא, מציח אותי שם. אז בוא נחשוב בדבר הבא, שהמקצוע הזה הוא מקצוע של הרס, והיות והמקצוע הזה הוא מקצוע של הרס, אז באמת מאז חפירות ב-96 שחשפו פה כל מיני שטחים ומצאו אמצעים מעניינים, באמת באמת לראות אותם היום בעין פשוט אין מה. אז כיסו קצת בעיריות גיאוטכניות ושמו קצת פסקי פקל כאלה ותיחמו את הלוקוסים וכן הלאה וכן הלאה, אבל בסוף מ-96 עד להיום תחשבו קצת חורפים, קצת קיצים, קצת רועים של צאן, קצת מטיילים, ובסוף לא נותר מהשטח דבר. לעומת זאת, הממצא שיש כאן הוא ממצא מרתק, ואת זה אנחנו לא יכולים לראות. אז אני מציע לכם להשלים את המבט מתל צפית במוזיאון הפלישתים באשדוד, המוזיאון המחודש, הוא יפהפה, הוא אסתטי, הוא שווה את כמה שקלים השקעה, לקחת את הילדים לנסוע לשם, יש שם תערוכה מאוד מרשימה ויזואלית שנותנת לנו איזה מבט שלם קצת יותר טוב על מה שקרה בתל צפית ובכלל בערים הפלישתיות, וכמובן שהסיפור של הפלישתים אפשר לעסוק בו בהרבה מאוד דברים. מה כן עשו כאן? היות והתל הזה הוא באמת באמת הוא תל חשוב בארכיאולוגיה ארץ ישראלית, והוא לא מבוקר בשל התנאים הפיזיים שלו המאוד ברורים, הוא תל חשוף, הוא תל הרוס מאוד,
בוא נאמר שאני יכול לציין שלוש נקודות של הרס באתר הזה. קודם כל הכפר שהיה כאן עד 48, הכפר ספי, תל הספי או ספי, כפר שלמעשה בנה את עצמו בכל השטחים שאתם רואים כאן על חורבותיו של התל, והשתמש באבנים של התל, ולכן לא נותרה מהסטרטיגרפיה הרבה בתל. גם חפירות של ביסמן מקליסטר באזור 1900, פחות או יותר קצת לפני, חפרו באתר עצמו, חפרו בצורה לא מסודרת, עוד לפני שבכלל הכרונולוגיה ארכיאולוגית של ארץ ישראל, ותחת השלטון הטורקי הם נאלצו לחפור ולסתום את החפירות, אז גם מזה זה עוד קצת הרס. וכמובן, שנות ה-50 וה-60, משה דיין גם עשה פה חפירות ארכיאולוגיות, שמהם הוא דלה הרבה מאוד מידע וגם דלה הרבה מאוד ממצאים. והשלוש נקודות האלה יצרו בתל לא מעט הרס, והתפיסה הייתה בשנות ה-50 וה-60 של המחקר הארכיאולוגי שאין מה לחפש פה בתל צפית. אפשר לנסות להתעסק בזיהוי, אפשר לנסות להבין מה זה התל הזה, אבל למצוא פה משהו זה בגדר הבלתי אפשרי. ומה שנוצר מצב לאורך השנים זה שמתוך חמשת ערי פלישתים, שלוש מזוהות בצורה ברורה מאוד, אשדוד זה תל אשדוד, תל מור מה שנקרא, עזה כמובן עזה, אשקלון תל אשקלון, ושתי ערים נותרו בסימן שאלה לגבי הזיהוי שלהם. עקרון, שזוהתה בתל מקנה עם סימן שאלה, אבל כשמצאו את הכתובת שמציינת לנו את מלך מקנה, זה היה ברור שזו מקנה. וכך נותרה העיר החמישית, גת, באיזשהו סימן שאלה וחוסר בהירות לגבי מה זה המקום. אני צריך להזכיר כך, לפני קום המדינה המחשבה הייתה שגת נמצאת בתל איראני ליד קריית גת, ודווקא צפית זוהתה בשמות אחרים שתכף אני אציין אותם כדי שנבין רגע את הרעיון. ואולברייט, שדווקא חשב שתל צפי כן יכול להיות גת בעקבות חפירות שונות שנעשו שם, אז הוא הבין שהממצא הוא מאוד מאוד דל, ואז הוא התלבט. בשנות ה-50 וה-60 יבין חופר כאן, ושיבין חופר כאן והוא מוצא מעט מאוד ממצא קרמי פלישתי, ועוד נגדיר בהמשך מה זה אומר, הוא אומר חבר'ה עזבו, זה לא זה, זו לא גת. גת שמוזכרת כל כך הרבה בתור ממש עיר משמעותית אצל הפלישתים, מאוד מוזכרת ביחס לערים האחרות, לא יכול להיות שהממצא הפלישתי יהיה כאן כל כך כל כך דל, וזהו, ופשוט ירדו מזה. אז תמיד הספק נותר. מצד שני, הם נמצאים בתל איראני, בקריית גת, סיפרו בדיוק סיפור הפוך, שאין ממצא פלישתי גם שם, וזה תל בכלל, תל יחסית קטן, לעומת העיר הזו המוזכרת לא מעט. וככה העיר החמישית הזו נותרה בסוג של עננה ודילמה, איפה נמצאת גת הקדומה, שבאמת מוזכרת אצלנו לא במקורות, אני אזכיר מעט, גם עמית, בעדיבותו של עמית, גם צילם לכם דפי מקורות, כדי שנוכל לעקוב על כמה סיפורים ומדרשים שקשורים לה כמובן לגת, חלקם מוכרים, חלקם פחות, וגם כמה פרשיות מעניינות. בשנות ה-90, פרופסור אהרון מאיר אומר, אוקיי, הוא חושב לעצמו באופן פשוט, באמת התלים של המקראים בשפלה נחפרו, ויודעים עליהם לא מעט, והם קצת חוזרים על עצמם מבחינת הממצא הארכיאולוגי, הכיבוש במסעות סנחריב, הפלישה הגדולה של כמובן שבטי ישראל בשנת מינוס 1200, בתקופת הברזל א', ובית התל היחידי שנותר עוד קצת עלום, זה באמת תל גת, ומה שהוא עושה כאן אהרון מאיר מ-96 עד לימינו, הוא התחיל את זה ב-96, זה בדיקה של התל ללא חפירה. זאת אומרת, השנה הראשונה של החפירה במרכאות כאן הייתה ללא חפירה, מדובר על 95-96, שהוא ניסה לקחת את כל האמצעים שעומדים ברשותו כדי לנסות להבין שני דברים. האם מתוך הבדיקה אני מבין שגת היא גת? והשאלה עוד יותר דרמטית זה איפה לחפור. זו שאלה כבדת משקל. ואני רוצה רגע לסב את תשומת לבכם במילה על עבודתו של ארכיאולוג. לקבל רישיון חפירה זה קצת פוליטיקה וקצת מורכב, אבל זה לא בלתי אפשרי. הדבר שמגביל את הארכיאולוגים בחפירה הוא כמובן כסף. כסף, יופי, כסף. חפירה זה דבר יקר, חפירה מדעית, לא חפירת הצלה. אין לך מי שמממן. אוקיי, זה תל גת, זה 500 דונם. הערכה, דרך אגב, עד אהרון מאיר הייתה שהתל הזה הוא 150 דונם. שזה אומר תל בסדר. כשאהרון מאיר, ככה, מצלם את האתר הזה, מטיס מטוס ששולח גלים שהם גלים חודרי קרקע, והוא מבין איפה השכבות נמצאות, ושהוא משתמש בכל מיני פטנטים טכנולוגיים מעניינים מאוד לעשות סקר באתר הזה ולמפות אותו, הוא מבין קודם כל שהאתר הזה הוא הרבה יותר גדול מ-150 דונם, זה 500 דונם, זה עצום בגודלו, והוא מבין שהאתר הזה הוא כל כך גדול שלא בכל מקום חפרו. אבל את אהרון מאיר לא מעניין לחפור את תל גת, מה שמעניין אותו זה לחפור את תל גת,
באותם המקומות, תל צפית, באותם מקומות שהוא רוצה לבדוק. והיה לו חשוב להגיע לתרבות הפלישתית, אוקיי? מה שאני רוצה להציע לנו זה איזשהו סדר של האתרים בצורה הבאה, וגם כמה הזהרות שאני חשוב לי ככה להזהיר אתכם בקשר לתל גת. בתל גת אנחנו נעשה במין ארבע נקודות הדרכה, שבכל נקודה ניגע בנושא מסוים. כאן אני רוצה ליצור פתיח ולקשור את תל גת לא דווקא לתרבויות שישבו בו, אלא דווקא לנוף שאתם רואים משקף לנגד עינינו, ולחבר אותו רגע למה שקורה בשפלה, ולהבין פה איזשהו עיקרון שהוא עיקרון מעניין וחשוב. נטפס טיפה לתל, ובנקודה מסוימת אנחנו נוצר בנקודה, סתם איזה עץ נחמד, ונצפה קצת מערבה וקצת נקשור את הסיפור של הפלישתים, וקצת נדבר על הקרמיקה הפלישתית, או מה אנחנו מבינים מתוך תל גת, מתוך תל ספי, על התרבות הפלישתית, מה היא עשתה כאן, מה היא חיפשה כאן, ולמה היא דווקא כאן בתוך הסיפור הזה. ואני רוצה לצרף איזה רצף של פסוקים שבעצם מאיר לנו את גת בצורה מעניינת. יהושע מספר לנו שאת העיר הזו הענקים לא הוכחדו בעיר הזו, ואחרי זה יהושע מספר לנו שבכלל המקום הזה לא נכבש, ואחרי זה אנחנו מבינים שהפלישתים חיו כאן בצורה כזו או אחרת, ועובר עליהם איזשהו משהו מאוד מאוד מעניין מבחינה ארכיאולוגית וגם מבחינה אתנית. אותה קבוצה הזאת, הקבוצה הזאת נעלמת מכאן בשלב מסוים, אנחנו לא שומעים עליהם בשלב מסוים בהיסטוריה התנכית. אז נתחיל כאן במבוא, נמשיך שם אצל פלישתים. כשנטפס על התל, ראש התל, זה נקודה יפהפיה לתצפית, בתח תצפית אורות ובכלל, ושם קצת נעסוק בסיפור של גת אצל דוד, בבריחתו של דוד לגת, בורח אליה פעמיים. והדמות של דוד, עמית אמר שבעבר הלכתי בצפר שדה עופרה, וזה נכון, ושם מורנו ורבותינו ומורתנו במיוחד לימדו אותנו את ההבדל הדרמטי בין דוד לבין שאול, וכך עברנו המדריכים איזה מטמורפוזה בסיפור של אהבת שאול ונאמנות לשאול. ואני רוצה להראות לכם דרך תל גת, שהיא מקום בריחתו של שאול, על דמותו של דוד, של דוד, סליחה, על דמותו של דוד, ולהציג אותה בצורה רבת פנים, לא להכפיש חלילה, זה לא בפורום הזה, זה בבית. ובכל זאת תסתכל עליו מזוויות מבט של בריחה. אתמול ביתי התכונה לאיזשהו מבחן בתנ"ך, וקצת דיברנו, ואז היא, תוך כדי שהיא קראה את הסיפור של שימי המקלל את דוד הבורח במרד אבשלום, אז היא נורא התעצבנה עליו ואמרה לו, מה זה, הוא מלך והוא מקלל? ואז היא המשיכה אותי פעלה וקראה את הסיפור על כך ששימי צולח את הירדן לפני המלך שהוא חוזר חזרה ממרד אבשלום. ואז היא אומרת לי, מה זה חנפן? אז אמרתי לו, אמרתי לביתי, אמרתי לה, הוא לא חנפן, פשוט מפחד פחד מוות, כי הוא יודע שהכל נרשם ויש חשבון, והחשבון הזה בסוף הגיע לסופו, ובסוף הוא ייפרד מראשו או איכשהו, כן, הוא, זה ברור לו. אז נסתכל קצת על הדמות של דוד, דמות רבת פנים, אבל כאן בגת היא מופיעה עוד יותר מורכבת, ונעשה את הקשר המקסים בין הפסוקים לסיפור המדרשי, לתהילים, שהוא בעצם צוהר נהדר לנפשו של דוד. והנקודה הרביעית שבה כבר לאט לאט נרד למטה, אני אראה לכם את הכיוון, לא נוכל לראות את זה לצערי בעיניים, זה לראות את הדבר שהדהים את החופרים כאן, וזה משהו שהוא לא היה ידוע, וזה מערכת המצור המאוד מאוד מרשימה שהתגלתה כאן בצפית, שזו, לפחות לפי אהרון מאיר, המערכת דייק הקדומה ביותר בעולם. מה זה אומר? זה אומר סוללה, חצובה, זה אומר תלוליות אפר, זה אומר מגדלים, זה אומר שמישהו פה שם מצור. וההצעה למי שם מצור, אני אציע שתי הצעות, אהרון מאיר הציע הצעה אחת, מציע עוד הצעה מעניינת, כי במשך התקופה של סוף חיה של גת, גת הפלישתית, עוברת מצור מאוד מאוד דרמטי. הדבר המדהים הוא שבגת יש איזושהי השוואה יפהפייה, פשוט מרתקת, בין הפסוקים לבין המראה הארכיאולוגי. אני אתאר את זה באיזה משפט, אתה פוגש פה בצורה נהדרת את פלישת גויי הים הפלישתית, כי אתה רואה שהקרמיקה משתנה באופן דרמטי לקרמיקה פלישתית. אתה רואה בצורה בלתי רגילה את החורבן האדיר הזה של חזאל מלך ארם על כל האתר כולו, כולל המערכת מצור הזו, ואתה מגלה מה קרה לגת בארכיאולוגיה ברגע שחזאל הכניע אותה, ואז פולשת אליה ממלכת יהודה, ואז אתה פוגש פתאום סימנים יהודאים, וזה אומר חותמות למלך, ואז אתה מבין שגת סופית עבדה מן העולם בחורבן או בגלות בבל, שאם נדמה לכם שאנחנו רק שרנו על נערות בבל, אני בטוח שהיו איזה כמה פלישתים ששרו על נערות בבל, גם הם הוגלו לשם, אבל שם עבדו מן העולם, ואנחנו כבר לא שומעים עליהם יותר. ואנחנו נחתום את ההדרכה
בקבוצת פסוקים פשוט יפהפייה של עמוס, שאומר לאנשי שומרון, אהה, שעננים, עכשיו תלמדו מההיסטוריה, ותראו מה קרה ב... והוא, יש לנו רשימה של ערים, ובאחת הערים שהוא מונה, בסוף אנחנו מגיעים גם לגת, ומסתבר שהחורבן האשורי והבבלי מגיע גם לכאן, אותו סנחריב שמגלה לנו את בכלל, את אנשי יהודה, גם מגיע לכאן, זה אך טבעי, כי הטלים בשפלה מספרים את זה, וזה הרצף שאני רוצה שנעשה ביחד, ארבע נקודות. בכל נקודה נעסוק באיזשהו נושא, מבוא, בפלישתים, למעלה כמובן בדוד, ובסוף ככה לקראת הירידה נעסוק במצור של חזאל מלך העם. ואני רוצה לשחק משום טריק, הטריק הוא, אני חושב ספר מלכים לא סיפר לנו את כל המידע, סיפר לנו חלק מהמידע, לא את כל המידע, מכיוון שמסתבר שאם אתה קורא את ספר דברי הימים בצד מלכים ב' באותו סיפור של חזאל מלך העם, אופס, אתה מגלה סיפור שלא סופר, ואם אתה מעמיד אותו זה בצד זה, אתם תכף עוד מתראו את זה בטבעי מקורות, פתאום אתה מגלה עולם מעניין, מה רצה עורך ספר מלכים לעומת מה רצה עורך ספר דברי הימים לומר בכיבוש של גת, או בכלל בסיפור הזה של מסע חזאל אל ממלכת יהודה. מה הוא חיפש כאן? מה הוא עשה כאן? מה חזאל? מה בכלל מביא אותו לכאן? חזאל מוכר לו בעיקר ממלכת ישראל, ממלכים כמו יהוא ויואש ודמויות כאלה, אמצע מלכי ישראל. ופעם שנעשה, עמית, טיול בעקרות יהוא, אז נראה איך חזאל מתקשר לסיפור הזה. אבל פה נסתכל עליו מהסיפור של, מהזווית כאן. אהרון מאיר אומר, למרות כל המאמצים שלנו בהשקעה האדירה, הכספית והמנטלית והפיזית בחפירה של תל צפית, האתר הזה, בשונה ממה שחשבו, עוד יש בתוכו, תומן בחובו, עוד המון המון ממצאים, עוד המון היסטוריה שלמה, שרק צריך את הזמן, וכמובן את הכסף, לחשוף אותה. בשונה ממה שחשבו שהאתר הזה כבר אין מה לחפור בו, באתר הזה אומר אהרון מאיר, המון מה לחפור, ונגענו רק בקצה קוצו של המקום, ולא כמובן בדברים העמוקים שיש בו, וזה תל בתולי, שאפשר לומר, נחפר אך במעט. צר לי שבאמת לראות נצליח פחות, קצת צילומים שמתי לכם מדפי מקורות, נצליח לדבר הרבה, וגם לחשוב עליו קצת במימדים הרבה יותר רחבים בהיבט הזה. עד כאן מבוא, קצת ארוך אני יודע, אבל מבוא. למה לא חפרו פה? למה לא חפרו פה? הם חפרו. אחרי שאהרון מאיר... מ-96 עד היום הוא עושה משלחות על גבי משלחות של חפירה, כל פעם מגייס משאבים, חופר, זה הוא ועוד כמה מוסדות אקדמיים, הגורם המגביל פה זה חפירה, זה כסף, כסף לחפירה. חפירה פה זה דבר מורכב. מצד אחד יש פה מקומות שאפשר לעבוד בכלים הנדסיים, מצד שני יש מקומות שצריך לעבוד ממש בידיים. זה לא קשה לחפור, צריך לאתר איפה לחפור ולחפור. צריך, המקום לא עבר שימור, ולכן הוא במצב קטסטרופה. אתם תראו כל מיני ריבועי חפירה, שבאמת באמת הרס. הריבועי חפירה שראיתם כאן לידינו, יש להם תכלית, נוסף לבדוק האם המצור הזה הקיף באמת את כל גת או לא, שאלה טובה. טוב, עם מה נתחיל? נתחיל עם הנוף הזה שאתם רואים כאן. תחנת הכוח צפית, אתם רואים אותה כאן. תחנת כוח שהיא במהלך בנייה ויש לה עוד שלבי בנייה. אתם רואים את האורות שלה, קצת מעבר לה, בצד שמאל רואים את ההילה של האורות של כפר מלחם. נראה את זה מלמעלה. יש כאן איזה סיפור של איזה חמולה שחיה כאן, חמולת אל-עזי. אני רוצה שנראות אותה מלמעלה, יש לה סיפור מעניין שקשור כמובן לתשח, אבל גם קשור לחיי האזור באופן כללי. הנה הירח עולה על תל צפית. והתל העצום הזה, שלמעשה כולנו נתאר לעצמי באנו מכביש מסמיע צומת האלה, ובשלב מסוים פנינו שמאלה ליער חרובית, ושפנינו שמאלה נסענו, ובשלב מסוים חצינו את נחל האלה שנמצא פשוט למרגלותינו, התעלה הזו שמפרידה בינינו לבין תחנת הכוח, נחל האלה. אוקיי? תל צפית יושב על נחל האלה. ובואו נבין רגע עיקרון, והעיקרון הזה אומר, תילי השפלה באופן כללי, יש להם חיבור חזק מאוד לטופוגרפיה, עמקי התלם היורדים מההר אל השפלה, יוצרים לנו מעברים מהשפלה אל ההר, ועל כל מעבר כזה יושב תל. עכשיו בואו נדמיין ככה בצורה פשוטה, מין איזו טבלה כזו פשוטה, שבאה ואומרת באופן באמת הכי פשוט שיכול להיות, טופוגרפית כרגע, עזבו תל ארכיאולוגי, טופוגרפית, נחל שזורם בהר יהיה תלול ועמוק, כשהוא יגיע לשפלה הוא יהיה רחב ומתון, אוקיי? מתון ורחב. כשהוא יעבור מההר לשפלה הוא ייצור סוג של צוואר בקבוק, למעשה הנוסע מהשפלה אל ההר ייכנס לתוך איזשהו מעבר הכרחי בעלייה אל ההר, שם היסטורית יהיו תלים, ועל התלים האלה יהיה מאבק. מי ששולט בתלים ישלוט בהר, בסדר?
מי חשב על זה לראשונה? או בואו נגיד לך, מי כתב את זה לראשונה? ובטח חשבו על זה הרבה אנשים. פרופסור מרדכי גיחון, היסטוריון צבאי, מאמר יפהפה בספר שנקרא יהודה ושומרון, שערך גנדי, שני כרכים, בכרך הראשון, במבואות, מאמר פנומנלי, אם אתם ממש מתקשים להירדם בלילה, קחו אותו, ללא כדורים, אני מעולם לא הגעתי לעמוד העשירי שלו, כן, אבל הוא מאמר פנומנלי, הוא עמוק, הוא מדויק, ומה שהוא עשה באופן פשוט, מרדכי גיחון, הוא לקח מפה אילמת, שם עליה מפה טופוגרפית, שם עליה מפת דרכים קדומות, שם עליה מפת אירועים ארכיאולוגיים, אירועים, סליחה, היסטוריים, ופתאום להפתעתו, או לא להפתעתו, גילה את ההתאמה בין האירוע היסטורי למעלה הקדום. ומזה הוא יצא לתובנה, במאמר באמת באמת פנומנלי, מאוד מאוד עמוק ומאוד מעמיק. אמר ככה, בכלל, הרוצה להגן על אזור ההר, אין לו מה לחפש למעלה, שיהיה למטה, שיהיה במעברים. עובדה, המאבק על המעברים הוא מאבק שמלווה את ההר לכל אורכו, בכל התקופות ההיסטוריות. ועכשיו בשביל הספורט, סתם נעשה כזה מעוף מהיר מעניין. אם אני אקח את הארבעה נחלים הגדולים של אזור ההר, גדולים, אוקיי? זה אומר, מצפון לדרום, הילון, הסורק, האלה, ולחיש או בית גוברין או בסדר, איך לא נקרא לו, בסדר? יובלים שונים ומגוונים, נגיד נקרא לו נחל החיש, נגלה את המוטיב הזה חוזר על עצמו. נחל עמק, תל מאבק, בסדר? מוכנים לתרגיל הספורטיבי? אוקיי, אז עמק האלון, נחל איילון, העמק נקרא עמק. תל גזר. תלי, תל גזר. איילון. תל איילון, מצוין. מה עוד? תל בני ברק. אני מסתכל במעבר להר. חדיד. אוקיי, במעבר להר. אתם צודקים דרך אגב, חדיד וגם אחריה. בסדר, אבל בואו נסתכל רגע צמוד להר, כי אנחנו מדברים מעברים בהר. אוקיי, אז מה עוד יש לנו שם? תל גזר, תל איילון, תל שעלבים. אוקיי? יופי, חיר בתקן, הוא לא תל, הוא חיר בתקן, הוא חד שכבתי. מבחינת ההבדל בין תל לחיר ב, דקויות כאלה, עזבו, אוקיי? אבל בואו נסתכל גם על הטרון, תל הטרון, גם הוא לא תל, אבל הוא תל, אוקיי? כך קוראים לו, תל הטרון. בקיצור, תראו כמה תלים שיושבים על העמק. בואו נדבר על מאבק, בקצרה, בשנייה. כן, מאבקים, יהושע. נכון, יהושע כמובן, קו המלכים, עוד שנייה נדבר עליו, זה פתיח כאן. כמובן יהודה המכבי, גם הקרב השני, גם הקרב השלישי. מה עוד? אנחנו בחטיבה בגדנים, תש"ח, נכון? ניסו לכבוש כמה פעמים את לטרון ולא הצליחו, יופי. ו-67, נהדר. אוקיי, הבנו את העיקרון. הלאה, בואו נעבור לנחל סורק. נחל סורק יצר את עמק. סורק, נכון. מתי שאתה תגלו שזה נחל שווה עמק, אוקיי? אז נחל סורק יצר את עמק סורק. תלים סביב עמק סורק. תל בית שמש. תל בית שמש. יופי, תל מקנה. תל בטש בהמשך. תל הזקה. תל קייפה. רגע, חברו עם הזקה, חכו עם קייפה. זה הבא, נכון? אבל הבנת הרעיון. אז תל בית שמש, תל אשתרול קרוב לשם. כן, צורעה, תל צורעה יושב למעלה. עם לבטש, מצוין, נדע. אוקיי, הבנו דבר. מאבקים? שמשון. יופי, עכשיו, במקום שמשון, תגידו? פלישתים. פלישתים, שמשון הוא נציג. בעצם המלחמה שם זה בין פלישתים, שבט דן שם נלחץ, בין יהודה לבין פלישתים. אוקיי, נחל האלה יצר את עמק האלה. תלים, כל מה שהזכרתם? סוחו והזקה, שעכשיו חפירות חדשות, וקייפה כמובן, ופה, נהדר, צפית. נכון, עכשיו נכון, זה קצת רחוק מההר, זה לא במעברים, ובכל זאת, תכף נראה את התפקיד שלו בכלל באוריינטציה אחרת לחלוטין. יש לו מבט הפוך ממה שאתם חושבים. בעוד שכל התלים שלהם מבט מזרחה, צפית יש לו דווקא מבט מערב, התלוי מי יושב בו. אם אני ישראלי, אז הזקה וקייפה זה מין מעוזים קדמיים שלי. אבל אם אני פלישתי, מה המעוז הכי קדמי שלי כלפי ישראל? זה, זה, זה שהוא תפקיד נהדר. ונראה איך התפקיד הזה חוזר אליו בימי התקופה הצלבנית, באיזה מצור משוגע שהצלבנים עושים על הפטימים באשקלון. ופתאום מגלים פה מצודה צלבנית ענקית שנקראת בלנצ'גארד, המצודה הלבנה, קסטום אלבום, כך קראו לו, איזו מצודה ענקית שקצת נראה, קצת נראה שרידים שלה למעלה. אוקיי, נהדר. טוב, אז נחל לחיש, ירדתי עוד דרומה, עוד אחד דרומה, אז זה עמק הוא עמק לחיש, ועכשיו, עכשיו תגידו לי ככה, התל המקראי, אמרתם נכון, תל לחיש, התל ההלניסטי, מרשה, התל הרומי,
בית גוברין. ראיתם שלוש ערים, חוזרות אחת על השנייה, על אותו פתח של הוואדי. ונוסיף לזה עוד כמה כאלה, ומאבקים. מאבקים? גודד הוא, אני לא יודע אין שייך לו, כי הוא יושב בול על פרשת המים. תחשבו שאתם נוסעים בכביש, 38. נוסעים בכביש, עולים למעלה, מגיעים לתל גודד, יורדים למטה. אז אתם על פרשת המים. אז מאבקים בבית גוברין לחיש. לדוגמה. זרח החושי. אתם עושה סנחריב. נכון, קלאסי, 701, כיבושה של לחיש. אבל גם חורבן במלכת בבל, כן? נכון, הרי לחיש מוזכרת לנו בעיקר בתבליטים של לחיש, אבל גם מוכרת לנו מחרס 4, שזה הכיבוש הבבלי. אוקיי, מה עוד? נכון, איך נשכחנו מלב הוואדי הזה? אבל בואו נדבר על כיס פלוג'ה. קלאסי, אה? נכון? כיס פלוג'ה, קלאסי. כיתור מדהים, מבצע יואב, וואו. סיפור. ופעם באה שאתם מסתובבים שם באזור, תעלו לווילה של נאצר, למעלה, שזה שם קצת לא נכון, אבל לא נורא, הווילה של נאצר. שני בתים נותרו שם, בווילה של נאצר, על הגבעה מול תחנת הדלק, שמספרת מול סיפור של כיס פלוג'ה. ואז תלכו לגת, ובגת תראו חדר שבו ה... נמר המצרי, כן, טה סעיד, כך קראו לו, פוגש את יגאל אלון, ויגאל אלון אומר לו, תיכנה, אין לך סיכוי. וטה אומר לו, אני חייל ואתה חייל, ואותי לימדו עד הטיפת דם האחרונה, אני לא יכול להיכנה. אומר לו יגאל אלון, פלשת לארץ לא לך, זה לא ארץ מצרים. הוא אומר לו, מפקדיי שלחו אותי לפה. יגאל אלון אומר לו, נכון, אבל תאמר לפקדיך שהם טעו. ואז הוא אומר לו בצורה, בחינוך בריטי מדהים, הוא אומר לו, מפקדיי לא טועים. וככה הכיס הזה מחזיק מעמד הרבה מאוד, הרבה מאוד ימים, וזה סיפור טופוגרפי בלתי רגיל, אוקיי? ונכניס לזה את כיבושי יוחנן הורקנוס, את מרשה, ונכניס לזה את כפר מוסלמית הקדומה, כיבושים גדולים מאוד שקורים שם. בקיצור, הבנתם את הרעיון. בכוונה דילגתי על האירועים ההיסטוריים שקשורים לנחל האלה, כי לשם כך התכנסנו. כן, על תל צפית, ואנחנו נראה איך הדברים מתחברים. אז כמובן, הזקה, נכון, אתם לא תגידו לי דוד וגוליית, אתם תגידו לי פלישתים וישראל, כי זה הדבר הנכון, אלה נציגים של המלחמה, ונחבר לזה גם את האירועים הגדולים שקורים בצפית. אז אני רוצה לסכם את ה... המקומות האלה גם זה המקום פרנסה, המעברים האלה? כן, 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 אבל אני אגיד באיזה מובן, באיזה מובן, במובן הזה שבאמת באמת השפלה הוא אזור מאוד מאוד לא פורה. עבודה חקלאית. מים אין כאן? אין. וגם אדמה פוריה אין כאן. למעט עמקי התלם. מה זה אומר? זה אומר שבסופו של דבר, מי שרצה לאבד את האדמות החקלאיות בשפלה, אין לו מה לחפש שם. אין אדמה פוריה בשפלה. אדמה פוריה בשפלה היא בעיקר בערוצי הנחלים, מטהר הרוסה נזרפת מההר לשפלה, ושם באמת עושים חקלאות. ולכן יש גם קשר בין התלים האלה לבין ערוצי הנחלים, ששם המקום היחידי שאתה יכול לעשות איפשהו חקלאות. בהנחה שאתה יודע להביא מים. ובתל צפית מסתתרת חידה באמת לא ברורה, מאין צפית קיבלה מים. בלחיש זה ברור, ובמקומות אחרים זה בתל בית שמש זה ברור, בקייפה זה לא ברור, וגם בצפית זה לא ברור. אבל אם נניח באופן הגיוני שההווה הוא מפתח לעבר, זה לא רק כלל בגיאולוגיה, זה גם כלל בהיסטוריה וארכיאולוגיה, אז כמו שאנשי תל ספי, הכפר, קיבלו מים, אני מתאר לעצמי שגם בימי קדם קיבלו מים. באמצעות, בעיקר? בעירות. בעיקר? הנחל ובורות. אוקיי, יופי. אז בורות על גבי התל, או בשולב, ואני מתאר לעצמי שהיה פה איזה באר מים כזה או אחר מהתאום הגבוהים של נחל האלה. וכאן אני רוצה לבקש מכם, אנחנו בלילה בגן לאומי, בסדר, יש פה מלא מלא בורות, והשבילים פה, אנחנו הולכים על השבילים בלבד, והשבילים האלה גם אנחנו מאוד מסתכלים לראות מה קרה פה ושם, יש פה באמת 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 הרבה בורות, אתם מכירים את השפלה היטב, ובאמת יש פה תל שהוא מסוכן. שיוצאים מהשבילים הוא מסוכן, יש פה גם כמה שבילים בעייתיים, ובכל זאת אתם תיזהו, כי יש פה באמת בלי סוף בורות מהבחינה הזו. אוקיי, אז אין מבוא להבין רגע את הדעת. עכשיו עזרו רגע מי ישב כאן ולמה ישב כאן ומה עשה כאן, אז מבינים כמה הטל הזה הוא טל משמעותי, בכך שהוא טל גדול מאוד על נחל האלה, יושב פה על השפלה, על המעברים הכרחיים, יש לו תכלית מאוד מאוד ברורה, ואם ניקח מפה ונסדר את הטלים המקראיים של הפלישתים, אז נגלה באופן פשוט שהסידור הוא שלושה מקדימה, שניים מאחורה. או הפוך, שניים מאחורה, שלושה מקדימה. או הפוך, שניים מקדימה, שלושה מאחורה. נכון, הלכתי ליבוד באיזשהו שלב. אז זה מאחורה וקדימה. אבל זה מאוד תלוי לאיזה כיוון אתה. והטרפז הזה שיצרו ערי פלישתים, שלוש ערי חוף, עזה, אשקלון, אשדוד, ושתיים פנימיות יותר, צפית וקרון, מגלים איזה טרפז מעניין, שבו, לאן שאתה לא מסתכל עליו, הטרפז הזה
מוגן. אתה תוקף אותו ממזרח, אתה תוקף אותו ממערב, אתה תוקף אותו מדרום, אתה תוקף אותו מצפון. וזה הסיפור של הפלישתים. כי תחשבו באופן מדהים, כשהמצרים עולים על דרך הים מדרום לצפון, פוגשים פלישתים שתי ערים בחזית. אם אני פיניקי ורוצה לכבוש את ערי הפלישתים מצפון, אני פוגש שתי ערים בחזית. אם אני ישראלי מהצד המזרחי, פוגש שתי ערים. אם אני בא מהים, כן, פרחיש לא הגיוני, אוקיי, אני פוגש שם את ערי החוף. אוקיי, יש פה איזה היגיון מדליק במשולש הזה, או בטרפז, סליחה, שיש פה בתוך ערי פלישתים. ואנחנו מבינים שהחמש ערים האלה חיו ביחד. הכוונה היא שהייתה ביניהם ברית, ברית צבאית, וגם ברית טכנולוגית, וגם ברית חקלאית, וגם ברית... כי חמש עצרני פלישתים, איך אפשר לדמות את זה? אוקיי, לסוג של איזה, לא יודע, מועצה, או חיבור צבאי שיושב ביחד, שהם באים מאותו מקום, מדברים באותה שפה, יש להם אותם אויבים, ואז ההגנה שביניהם הופכת להיות הגנה מאוד משמעותית. וכאן, אני, משפט אחרון לגבי תל צפית, ונתקדם, לתל צפית יש תפקיד בלתי רגיל, כי תל צפית מבין כל התלים הוא תל עצום בגודלו. ובהיסטוריה שלנו אנחנו שומעים עליו לא מעט. זה לא שאנחנו לא שומעים על האחרים, אבל אנחנו שומעים עליו לא מעט, גם בגלל שהוא קרוב אלינו, אבל גם בגלל שכנראה בחלק גדול מתקופה היסטורית שהפלישתים היו כאן, זה היה התל עם המלך, עם הסרן של אותה עגלה פלישתית שיש כאן, שהסיפור הפלישתי כאן הוא כמובן מאוד משמעותי. אז זה היגיון. עכשיו אפשר לשתול לתוך ההיגיון הזה כל מיני לאומים וקבוצות וארכיאולוגיה והיסטוריה, אבל זה עיקרון שהוא עיקרון מאוד מאוד חשוב מהבחינה הזו. אולי משפט אחרון ואז שאלות שלכם ונמשיך הלאה. בואו נבין עוד משהו על התפקיד של תל צפית. ארץ ישראל היא מעבר בין זה אנחנו בטח אומרים לכם בכל הדרכה. ארץ פלישתים היא מוצב קדמי של ארץ ישראל ביחס למצרים, ובכל קונסטלציה שבאה דרך הים המצרי נע צפונה, הוא פוגש את הפלישתים. או שהוא הופך אותם לברית וקורט איתם ברית, או שהוא נלחם בהם. וזה אותו סיפור בדיוק לכובש הצפוני, מי שבא מאשור, או מי שבא מבבל, או מי שבא מארם, כמו חזאל שלנו, ייסד הרומא. מה שמעניין אותו זה קצת פחות הפלישתים, מה שמעניין אותו זה האימפריה של מצרים. ומה שהוא לא יעשה, הוא ייתקל בסדר הבא, אם אני בא מצפון, ישראל, יהודה, פלישתים. ואם אני אבוא מדרום המצרים, בקרב מגידו, או במסעות חוטמס כאלו ואחרים, אני אפגוש את הפלישתים, אני אפגוש את יהודה, אני אפגוש את ישראל. וזה הסדר. והסדר הזה של הצפון דרום, דרום צפון, עושה פה מין שלוש קבוצות אתניות מאוד חזקות. ישראל, יהודה, פלישתים. ומה שלא תעשה, אתה צריך לעבור דרכם. ונראה לי שבמידה לא מבוטלת, חלק גדול מהיסטוריה של ישראל מקופל בתוך המשפט הזה, בטח גם הסיפור של צפית. זאת אומרת שהיא קרצה לעיניים, צריך לעבור דרכה, צריך לשים עליה יד, היא מאפשרת לנו את המעבר לאזור ההר, מאפשרת לנו את העלייה צפון לדרך הים, מאפשרת לנו שליטה על מעברים כמובן מאוד מאוד קריטיים. אוקיי, עד כאן מבוא, חברים, שאלות. טוב, אז בבקשה רק להיזהר. יש פה שאלה. מה זה? מה אתה עושה בצבא? אני מובטל בעיקר. זהו, אני מאה יום מובטל. אם תדרוך מהסוג הזה, מה? לא יודע, זה באמת, מובטל מובטל. איזה אמרת לך כבר באוזן לפני? אוקיי, עכשיו ככה. יש לי שאלה. כן, בבקשה. התחלת בזה שבעצם לא יודעים מה זה, ובאמצע עברת על זה שזה תל גת. כלומר, עשית איזשהו מין קפיצה כזאת. מצוין, אתה צודק. אז ככה. תכף עמית אני אחלק לכם את המקורות. אני מקורות, אבל... אני אגיד לך מה בלבל את החוקר. חברים? עובדים. טוב, הזכרתם יפה את הקרב בעמק איילון של יהושע. באמת קרב מאוד מאוד דרמטי, אפשר לנתח אותו היסטורית, אפשר לנתח אותו דתית, אפשר לנתח אותו צבאית, וואו, הוא מדליק. אפשר גם לנתח אותו מדרשית. אני מציע לכם לקרוא מדרש יפהפה של דו-שיח בין השמש לבין יהושע בקרב הזה. כן, המדרש הולך ככה. יהושע אומר בעמק איילון, שמש בכיוון דום, ואיך בעמק איילון? אומרת לו השמש במדרש, במילים שלי הפשוטות, זה מי אתה תכף שתגיד לי מה לעשות. ואז אומר יהושע, היי, אבי זקני השביע אותך לעמוד ולא עשית את זה. אוקיי, השמש אומרת לו, רגע, תן לי רגע להתייעץ. והקדוש ברוך הוא אומר לה, אין מה לעשות, גברתי תעמדי. וזה למה?
כי בחלום יוסף, אביו זקנו של יהושע, שם, שהוא, כן, הוא דיבר על השמש והירח ואחת עשר כוכבים, משתחווים לי, זה לא קרה. כי מה שקרה זה האחים השתחוו וגם יעקב, אבל לא קרה שהשמש השתחוותה, אז את החובה צריך לפרוע, וככה השמש עומדת, מדרש מקסים. אז, אבל לא קורה דקה אחר כך, אוקיי? אחרי שמש בגבעון דום. אני מכיר לכם מתוך ספר יהושע, פרק י', ואז קורה ככה. וישב יהושע וכל ישראל עמו אל המחנה הגלגלה, וינסו חמשת המלכים האלה ויחבאו במערה במקדה. ויגד ליהושע לאמור, נמצאו חמשת המלכים הנחבאים במערה במקדה, ויאמר יהושע, גולו אבנים גדולות אל פי המערה והפקידו עליה אנשים לשומרם, אוקיי? ואתם אל תעמודו, רדפו אחרי אויביכם וזנבתם אותם, ואל תיתנו לבוא אל עריהם, כי נתנם השם אלוהיכם בידכם. אוקיי, אני טיפה מדלג. והם הולכים כמובן אל המערה, וישובו כל העם אל המחנה אל יהושע מקדה בשלום, לא חרץ בני ישראל איש את לשונו. ואומר יהושע, פיתחו את פי המערה והוציאו אליה את חמשת המלכים האלה מן המערה, ויעשו כן ויציאו אליו את חמשת המלכים האלה מן המערה, את מלך ירושלים, את מלך חברון, את מלך ירמות, את מלך לחיש ואת מלך עגלון. את כל הערים אתם מכירים חוץ מאת עגלון. יופי, עגלון, נהדר. טוב, איפה זה עגלון? שאלה מעניינת, לכולי אתם מבינים, וזה זכותו של אבי פאוסט מבר אילן, שעגלון מזוהה במקום שנקרא בית עיתון. תל עיתון, יופי, בשפלה הדרומית, באזור תל עיתון, כך הוא נקרא, איפה ששמנו את הטיול של שפך הדוריים ליד... כן, אזור נחל הדוריים, אזור באמת בין מרשם לבין שקף, פחות או יותר. תל כזה עלום, עם סיפור מדליק, גם מקראי וגם מעבר למקראי. טוב, תגדם. אוקיי, עכשיו, אחרי שהוא מטפל במלאכים האלה, זה מה שנקרא בשפת התנ"ך דאעש סטייל, אחרי שהוא ככה מפריד להם את הראש מהזה, ומה שקורה זה ככה, ואת מקדה לקרד יהושע ביומו, והכלף יחרב, ואת מלכה חרם, ויעבור יהושע וכל ישראל ללמוד מקדה לבנה, וילחם עם לבנה, ויתן השם גם אותה ביד ישראל, ואת מלכה והכלף יחרב, ויעבור יהושע וכל עמו מלבנה לחישה. עכשיו בא מחקר ארכיאולוגי ארץ ישראלי ואומר, פופ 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 פופ, הוא נמצא בעמק הילון, בסוף הוא מגיע ללחיש. את שני המקומות האלה אנחנו מכירים, לחיש, עמק הילון. לחיש מזוהה בצורה ברורה, הילון מזוהה בצורה ברורה, ועכשיו לנו שתי ערים באמצע, מקדה ולבנה, שבואו ננסה להבין איפה הם. והבריטים הציעו לראות במקום הזה את לבנה, מכיוון שספי, תל ספי בערבית זה התל הבוהק, וכשהצלבנים בונים את המצודה אז הם קוראים לה בלנשגרד, המצודה הלבנה, או קסטום אלבום, שזה גם בצרפתית או בלטינית, כן, המצודה הלבנה. וזה נראה להם שימוש שם נהדר, לבנה, אוקיי, לבנה, וזה היה הזיהוי. חלק אמרו, טוב, אבל לבנה זה בעייתי, אז אולי זה מקדה. אז אם תרצו או מקדה או לבנה, זה שני הזיהויים שהיו לא מקובלים, אבל עמדו בהצעה לזהות את תל צפית בתור לבנה או מקדה, על פי ההיגיון הזה, אוקיי? רק אני חייב לומר לכם איזה מילה להמשך. אחרי זה הוא עבר מלבנה לחישה. אם אתם ככה חושבים רגע על הסדר במפה, ויעבור יהושע וכל ישראל עמו מלחיש עגלונה, נגיד שזה תל עיתון, ואז ויעל יהושע וכל ישראל עמו מעגלונה חברונה וילחמו עליה, ובסוף בסוף הם מגיעים לעיר האחרונה, וישב יהושע וכל ישראל עמו דבירה. עכשיו פה רגע פתח סוגריים סגור סוגריים, סיפור מעניין, ונחתום רגע בזה. אולברייט חופר בתל בית מירסין בשפלה הדרומית, שם ליד שומריה, תגיד שומריה, ותודה. והוא חופר שם בתל בית מירסין, והוא אומר, רגע, יש פה איזה היגיון, הרי הוא הולך מלחיש דרומה ואז הולך חברונה, ומאיפה עולים לחברון אם לא עולים מהאזור של השפלה הדרומית? ואז הוא אמר, אוקיי, אז כנראה שזה דביר. בשנות 50 קוראים לקיבוץ דביר, קיבוץ דביר, מכיוון שהיה ברור איפה זה דביר, דביר תל בית מירסין. ואז מגיע כוכבי בסקר החירום בשנות ב-67 אחרי המלחמה, וחופר באזור חברון וסביבותיה, ומגלה חיר בשנקד חיבת רבוד באזור עתניאל, שם ממש מול עתניאל, ממש ליד הכביש. ואז הוא אומר, רגע, רבוד זו דביר. ואז מסתבר ההיגיון הזה שאתה כובש את דביר רק אחרי חברון, אז דביר לא יכולה להיות בשפלה הדרומית, היא חייבת להיות דרומית לחברון. ואז ועדת השמות מחליפה את השם לדביר, מדביר לדבירה, והקיבוץ אומר, קפצו לי, מה פתאום, אני דביר. וככה היה מבצע כל פעם,
שמוחקים את ההם מהשלט. ועד עכשיו, תסתובבו שם בשלטים, אתם תראו, חלק בשלטים דביר, חלק דבירה, והקיבוץ דביר מתעקש, ויש אפילו באתר אינטרנט של דביר, איזה קטע שלם שמספר על תולדות השם, דביר דבירה. וככה מגיע אבי פאוס ואומר, אוקיי, אם לחיש אני יודע, אם אני יודע שלחיש זה לחיש, וחברון זה חברון, ודביר זה חיבת רבוד, אז עגלון חייבת להיות על הדרך. וכך באופן בלתי רגיל, על הדרך העולה לנגוהות, שזו הדרך הרומית, העולה לנגוהות, שם, עם אבני מיל יפהפיות שנמצאים בתוך היישוב נגוהות, על הדרך נמצא את הלטון וזו עגלון. והעסק מתחבר בצורה נהדרת. עכשיו בוא נחזור לענייננו. אוקיי, אז אם זה מתחבר בצורה נהדרת, אז זה קלאסי שיהיה פה מקדה ולבנה. אבל, השאלה, איפה גת נמצאת, נקרא במוחם הקודח של החוקרים. כי לבנה ומקדה מוזכרות כל כך מעט, והסיפור סביבם כל כך דל. בעוד שגת, הסיפור סביבה הוא סיפור עצום. ואני אכתום בשני פסוקים אחרונים, ויאללה, סוף נלך. דרך המקום שאני אומר כתוב איפשהו. אז אין לכם מה לרשום. תשכח לנו את המאמה. אין, בשמחה, באמת, עכשיו ברצינות, תזכירו לי בסוף, אתכם את האימייל שלי. דרך עמית. קבלו איזה מאמרים שאתם רוצים, יש לי כמה מאמרים ממש טובים של אהרון מאיר על... וגם את המאמר שלו בקדמוניות, שהוא מאמר מצוין. בקיצור, באמת שפע של חומרים. טוב, אולי אני רוצה לדלג איתכם, עכשיו אולי אני רוצה לדלג איתכם לסיפור המעניין הבא. יהושע פרק י"ג מספר לנו כך: וישוע הזקן בא בימים, אומר לראשי ממליו, אתה זקנת, באת בימים, והארץ נשארה הרבה מאוד לרשתה. תזכרו שספר יהושע, ספר שופטים, הם ביקורת מאוד קשה על עם ישראל, שהוא נרפא ולא עושה את עבודתו. בסדר? זה לא דברים שאומרים ברמקול. אבל פה בתל צפית בחור עולם הזה אולי אף אחד לא ישמע. אבל עם ישראל הוא קצת עצלן, וספר יהושע הוא ספר ביקורתי, ספר שופטים עוד יותר ביקורתי, ובעצם השני ספרים האלה הם מין איזה פשקוויל כזה גדול על הקיר, התנכי, שאומר בעצם עם ישראל, היי, הלו, קדימה, נפשיל שרוולים, ויש פה עוד הרבה מה לעשות בלרשת את הארץ. טוב, לכן בן גוריון אהב את הספר הזה, בין היתר, כי הוא חשב שהוא משכו, לא הוא, באופן אישי, הוא חשב שעם ישראל הוא באמת ממשיכם של יהושע. ולכן בשנות ה-50 החפירה של הטילים המקראיים באמת היה לה תפקיד מאוד חשוב, ציוני. טוב, זאת הארץ הנשארת כל גלילות הפלישתים וכל הגשורי, מן השחרור אשר על פני מצרים ועד גבול עקרון צפון אל הכנעני תחשב 15 צרני הפלישתים, העזתי והאשדודי והאשקלוני הגיתי והעקרוני והאהבים. הספר שהוא אומר בצורה מאוד מאוד ברורה שהערים האלה עדיין נותרו לנכון אותם מכיוון שיושבים בהם פלישתים. אז מה הבעיה לנכון אותם? כולה פלישתים, מה הסיפור? הסיפור הוא ככה, תראו, פרק אחד אחורה בפרק י"א: ויבוא יהושע בעת ההיא ויחרט את הענקים מן ההר, מן חברון, מן דביר, מן עיניו, ומכל הר יהודה ומכל הר ישראל, עם עריהם וחימה מיהושע. רק תגידו לי ככה, חברון אתם יודעים איפה זה, דביר, הנה עכשיו אתם יודעים מה זה, איפה זה דביר, חיבת רבוד, צמוד לאותניהם, איפה זאת עיניו? עיניו של יהודה מוזכרת לנו המון מקורות, גם בספר יהושע ברשימת הערים, גם אצל אובזריוס. אז תחשבו על זה רגע, למה הוא קוראים ליישוב אשכולות יישוב אשכולות? כי ממש מאחורי הגדר של אשכולות, איפה שנמצאת העיירה המדהים, נמצאת חירבה שנקראת חירבת אל ענב, וחירבת אל ענב היא עיניו המקראית, ולכן יישוב אשכולות נקרא כך אשכולות. אוקיי, אז הוא מחריט את הענקים מכל ההר, לא נותר ענקים בארץ, בארץ בני ישראל, רק בעזה, בגת ובאשדוד נשארו. ויקח יהושע את כל הארץ ככל אשר דיבר השם אל משה, ויתנה יהושע לנחלה לישראל כמחלוקתם ושבטיהם, והארץ שקטה ממלחמה. אוי אוי אוי, זה כאילו נראה לו תיאור אידילי, שקטה ממלחמה, יש סוף סוף, אנחנו יודעים שחורף. לא, לא, זו ביקורת. למה זו ביקורת? אם היא שקטה ממלחמה, אז למה יש פלישתים באשדוד ובעזה ובגת? נורא ואיום, אוקיי? אבל מה אני מבין מתוך שני הפסוקים האלה שבעזרתם נסיים את הנקודה הזו? זה הדילמה שהייתה לארכיאולוגים לגבי הזיהוי של המקום הזה, היא ברורה. זה קלאסי לקרוא למקום הזה לבנה, רק לבנה לא מספיק היא עשירה, וגת בסימן שאלה קבוע. אז לבנה אולי מתאים, אבל הממצא פה לא תומך בזה. אז אולי בכל זאת גת, למרות שזה מתחבר בדרך נהדר לבנה. אבל פתאום מסתבר שהמקום הזה אמורה להיות בו תרבות פלישתית מאוד מאוד עניפה, מכיוון שהמקום הזה יש בו ענקים, ענק אחד נכיר עוד שנייה, ויש בו עוד דבר משמעותי שבני סלון נחלו אותה.
ולכן אני מצפה למצוא כאן בתקופת הברזל א', תקופת הברזל ב', נמצא פשטי, מרשים, אולי קצת עצמות של ענקים, אולי קצת כל מיני שרידים של גוליית, כזה ראש גדול, ידיים גדולות וכאלה, שמספר לנו שהמקום הזה היה מושבה של הפשטים והענקים שהם דת. טוב, בסדר, תשובה ארוכה, אבל... קיסינג'ר היה אומר למסיבות עיתונאים ככה, לא משפט קבוע, תשמעו קטע. קיסינג'ר אמר כך, שלום לעיתונאים, מה אומר להם? אני מקווה שהבאתם שאלות לתשובות שהכנתי. טיפסנו, אתם יכולים לראות ממש מאחורינו את אחת הפסגות של התל. זה לא תל מאוד גבוה, הוא 150, 180 מטר. 100 מטר, תלוי איפה, כן, זה גבוהים משתנים, אבל הוא לא תל מאוד גבוה, אבל הוא כן תל מאוד ניסה מסביבותיו. עכשיו, למעלה עוד נצפה בצורה מסודרת, אבל את תווי השטח אתם כבר יכולים לראות. תסתכלו מאחורינו, אתם רואים ממש את הר חברון, כל הפס האורות הזה הגבוה באופן יחסי, ובחלק הנמוך את היישובים של שבילת יהודה, וממש לפנינו את היישובים ממש של מישור החוף. אני חושב שאתם יכולים לראות נהדר על כביש 6. נכון, אתם רואים את הכביש שנוסעות בו הרבה מאוד מכוניות. כביש 6 באזור הזה כאן הוא ממש עושה הבחנה די ברורה בין הגבעות של השפלה לבין מישור החוף. שנוסעים לאורך כביש 6, פעם באה שתיסעו ככה ביום בכביש 6, במיוחד בעונה הזאת, אתם תראו פשוט יפה את הגוון המשתנה של הקרקע, מקרקעות חומות ומרגלות השפלה, במיוחד בנחלים, עד לקרקעות לבנות יותר באזור מישור החוף, בדיוק המפגש בין הכורכר לבין הטרה אורסה, ושיורדים דרומה פוגשים גם את הלס. ממש כביש 6 עושה עבודה טופוגרפית מאוד מרשימה בחלק הזה לפחות, ורואים אותו כאן נהדר. ואתם יכולים לראות גם שלא היינו מצפים שסדרת היישובים שמולנו תהיה גבוהה באופן יחסי, אבל בדיוק נושא הכורכר של הנגב מערבי, של השפלה, של קצת כבר של החוף הכוונה. אז אתם רואים אותה מתגברות כזו, יש איזו אמבטיה כזו גדולה באזור כביש 6, ואז פתאום מתגברות כזו למעלה. אתם רואים כתם אורות לבן מאוד מאוד בולט ביישובים שקרובים אלינו, זה היישוב אלעזי, עוד נדבר עליו כשנהיה למעלה. וכמובן, פחות או יותר, מבחינת הכיוונים שאנחנו מסתכלים עליהם, אז יישובי גדרה, גדרות למיניהם, הארובות של אשדוד, אתם רואים ככה משהו מנצנץ שם ברקע רחוק, למעלה בטח נראה איזה ריק ככה יותר רחבה, אז נצפה דרך בצורה ככה מסודרת. למה אני רוצה למקד את הנקודה הזו? כן, בואו קצת נדבר על הפלישתים. ומה אנחנו מבינים, מה אנחנו מבינים מתל צפי עליהם? וצריך לומר שמבין אתרי הפלישתים, זה אתר שתרם כמעט הכי הרבה מידע לגבי הפלישתים, מכיוון שנמצאו בו שכבות גדולות מאוד של קרמיקה פלישתית, שעברה חורבן והרס. מכיוון שעברה חורבן והרס, אז היא נותרה די בשלמותה, ויש פה מגוון כלים גדול מאוד של אותם פלישתים לאורך זמן. בואו נתחם את הזמן הזה, אנחנו מדברים על פלישתים בצפית ובכלל. ככאלה שמגיעים במאה ה-14-13 לפני הספירה לחופי הים התיכון, בתהליך הראשון שנתאר, חיים כאן למשך תקופה לא קצרה, ולמעשה בסדרה של גלי חורבן נעלמים כאן. קודם כל, סאסן חריב, עושה פה מכה אנושה בערי השפלה, גם שלנו גם בפלישתיות. אחרי זה סרגון המלך, לפני כן, סליחה, סרגון המלך, אחרי כן מסע סנחריב, יותר מאוחר גם כיבוש הבבלי. כל הסדרה של החורבנות האלה, 722 סרגון, 701 סנחריב, 586 חורבן הבבלי, לפני הספירה כל התאריכים האלה, בסדרה של הקרבות האלה והמסעות האלה באזור השפלה, למעשה, הפלישתים הלכו ודעכו, והתנ"ך מספר לנו שבשלב מסוים גם פולשים לכאן, או כושים כאן, גם מלכי יהודה. אפילו איש שאתם מכירים, עוזיהו, שנדבר עליו טיפה בהמשך, על סופה של פלישתים, עושה פה באמת כיבוש גדול מאוד, ואנחנו פוגשים את הפלישתים כאן לאורך זמן, אבל לאורך הזמן הזה יש לו סוף. לסוף הזה, באותם גלי חורבן, מעלים אותם מכאן, ומעלים אותם בכלל מהאזור. עד כדי כך שאנחנו אפילו לא שומעים עליהם. זה מעניין לחשוב את הדבר הבא, מבחינה פילוסופית-היסטורית. אזור השפלה, כל הפלישתים נעלמים לנו בחורבן בבל, אבל גם היהודים נעלמים בחורבן בבל, אולי לא באופן קטגורי, אבל באופן די משמעותי. כל אזור דרום יהודה הוא אזור ריק, מאוכלוסים, באופן כללי. ולריק הזה נכנסים האדומים. האדומים נכנסים פנימה. ואז אתה פוגש את מרשה האדומית, ואתה פוגש את אשקלון, ואתה פוגש את בן גוברין, ואת חברון, כערים אדומיות. והאדומים האלה
ניצחו את הוואקום, מכיוון שהם יושבים בנגב, וכשהם יושבים בנגב או בעבר הירדן, הם מנצלים את הארץ הנושבת, חודרים פנימה עמוק לארץ הנושבת, ומתיישבים בארץ הנושבת, על חשבונם של היהודים, ושבי ציון שמגיעים לכאן פוגשים כבר ערים אדומיות, והמתח הזה עם האדומים, יש לו עדים יפים למעלה שבציון, וגם כמובן אחר כך בימי הבית השני ובכלל. ובכלל בימי הבית שני למקום הזה קוראים אדומיה. אדומיה התחתונה, אדומיה העליונה, במידה טופוגרפי, הדרום העליון, הדרום התחתון, הם עושים כבר תקופת התלמוד, אבל פלישתים כבר לא נמצאים כאן, מחליפים אותם אדומים. ואני רוצה לעשות זום רגע לסיפור הפלישתי, כדי שנבין אותו ככה יותר לעומק, איך הוא גם קשור לתל צפית ומה התרומה של תל צפית לזה את הסיפור הפלישתי. בכוונה סיימתי עם הסיפור של האדומים, מכיוון שמבחינה היסטורית רחבה מאוד, אפשר להסתכל על פלישת הפלישתים של גויי הים לחופי הארץ, בדיוק כמו פלישת האדומים לדרום יהודה. שני המקרים האלה, אלה מקרים פרטיים של מלחמת המזרה בישימון, זאת אומרת, כשהארץ הנושבת, או ארץ הישימון, לא מספק לך את הסחורה, אתה פולש הלאה. כשאתה פולש הלאה, אתה הולך לאזורים שהם אזורים יותר טובים, או נותנים לך הזדמנויות נוספות. אז אנחנו מדברים למאה 14-13, אנחנו מדברים על פלישת גויי הים. המידע הטוב ביותר שיש לנו, אלה תבלינים בקרנק, שהם תבליטים, שמתארים לפלישת גויי הים, ומי שרצה לראות אותם ניסה על המזרון באשדוד, יראה אותם בצורה נהדרת על הקירות שם, ואז יגלה את הדבר המעניין הבא, פלישה בשני צירים של קבוצת עמים שהתבליטים נותנים מהם שמות, שרדנים, דננים, פלישתים, קבוצה של שמות כאלה. אנחנו מבינים שאלה קבוצות של עמים שבאים מהים האיגאי. הים האיגאי, אם אני מסתכלים רגע על המדף, אז יש ים ממערב למדף וים ממזרח למגף, למגף איטליה, הים האדריאטי והים האיגאי. קבוצת עמים הזו מגיעה מהים האיגאי, פולשת לאורך חופי הים התיכון, יש לה ציר אחד ימי, זה אומר, בתבליטים רואים סירות גדולות מאוד עם חיילים, עם לבושים במין סוג של קסדות כאלה, וחניתות וחצאיות כאלה, מאוד מאוד ברורות, והם עושים פלישה עם אוניות לכיוון מצרים, ובציר היבשתי עוד ציר פלישה, שהוא ציר, אפשר לקרוא לו, אזרחי. בציר האזרחי הזה רואים נשים ילדים וטף, על גבי עגלות וברגל, קצת פחות מכלי מלחמה, ושני הטורים האלה, הצבאי לאורך הים והאזרחי ביבשה, נעים דרום על התבליטים. עכשיו, התבליטים האלה לא מתארים כיבוש מצרים, התבליטים האלה מתארים את הניסיון של גויי הים לפלוש את למצרים, ואת כתובת הפאר המצרית שבסופו של דבר המצרים הצליחו להכניע את אותם גויי הים. כשמכניעים את גויי הים, הם מאלצים אותם לשבת בחופי ארץ ישראל, את חלק מהעמים האלה לוקחים להיות שכירי חרב, וחלק מהעמים האלה פשוט מושיבים אותם שם, באותו מקום שאנחנו לא יודעים מי הייתה התרבות הקודמת לכאן. ואם אני חוזר למאה ה-13-14 לפני הספירה לחופי הים התיכון, אני אפגוש שלוש קבוצות, שתיים מוכרות מאוד, אחת פחות. שתי קבוצות המוכרות, הפיניקית באזור צור צידון, אכזיב, ואת הפלישתית שאנחנו עוסקים בה, ובאמצעות קבוצה אחת שנקראת תחרית, או תחריטים, או תחריטית, והקבוצה הזו תחריטית שקשורה לדור וקיסריה, קיסר כמובן שמהמאית השני, אבל דור, האזור הזה של דור, דור חוף הבונים, היא קבוצה קצת פחות ידועה לנו, כן? ושלוש הקבוצות האלה, התחריטים והפיניקים והפלישתים, יושבים בחוף. פה אני חייב לפתוח פתח או סוגריים לסיפור התנכי, כי אנחנו שומעים בסיפור התנכי כל הזמן על פלישתים, אנחנו שומעים על פלישתים בימי אברהם, שומעים על פלישתים בימי יצחק, שומעים על פלישתים כמובן בימי ספר, בימי יהושע, וכמובן שומעים על פלישתים בימי דוד והלאה. ואחד מהשאלות שהמחקר שאל את עצמו, האם אלה אותם פלישתים? ומה זה אומר פלישתים? האם זו אותה קבוצה שישבה כאן בחלק הדרומי ב-15 לפלישתים, או שמא הפלישתים זו מין כותרת על לכל כל אותה קבוצת עמים שבאה בחדירה הזו הפלישתית אל החוף במאה 14-13 לפני הספירה למצרים וישבה כאן. שאלה טובה. יכול להיות שגם מדובר על כמה גלים של פלישה פלישתית. אוקיי, קבוצות קבוצות, עמים עמים, בודדים, יכול להיות, גם זה. אבל מה שברור לנו שהקבוצה הזו יושבת באזור החוף. את זה אנחנו מכירים כבר מהסיפור התנכי באזור החוף הדרומי. המחקר שאלה תשמעו את השאלה, זה בפליסטר מקליסטר כבר באמצע המאה ה-19, או תחילת המאה ה-19, שהם חופרים כאן, הם כמובן מסתובבים בפסוקים בתנך, והשאלה שהם שואלים את עצמם, האם אפשר להבחן את הקבוצה הזו גם בקרמיקה, ולא רק בסיפור.
ובקרמיקה הם מתחילים לראות משהו מסוים, שהחפירות של אהרון מאיר העצימו את המבט הזה בצורה טובה, וגם עוד לפני אהרון מאיר ראו את זה, אבל בגלל ההיקפים של החפירה. ואהרון מאיר מצא פה כמה איתר עוד לפני החפירה, כמה אזורים שנראה אותם בנקודה הבאה, אחרי התצפית. ושם נעמוד על כמה ריבועים, ובריבועים האלה הוא ממש חשף כמה קטעים פשטיים שנחרבו, ולכן מצב השימור מצוין של הכלים, אז הוא רק יעצים את המבט הזה, ואז הוא הבין מה קורה כאן לאותה תרבות פלישתית. אז מה זה אומר תרבות פלישתית? זאת אומרת, קודם כל יורדי ים. זה אנשים שהים זה לחם חוקם לפרנסתם. מהפיניקים והדחיקים שעסקו בחילזון, החלזונות ובצבעים, דרך הפלישתים שעסקו בדייג, ועמים שהים זה הפרנסה, זה לא רק הפרנסה, זה גם המסחר. אני מזכיר שבעולם הקדום לא חצו את הימים, עשו שט חופים. שט חופים, היה לו תחנות קבועות בים, תחנות הקבועות האלה בים סיפקו לו סחורה, סיפקו לו מזון, סיפקו לו מים טריים, ולכן שט החופים או ניווט החופים לאורך החוף היה קריטי, ומזה היה המזרח הקדום באמת התפרנס. וככה ערי הנמל, כמו אשדוד ואשקלון ועזה, נהנו ממסחר על הים וגם משירותי עוברי הדרך. אני אקפוץ לתקופה אחרת, נראה בית שני, הורדוס עושה מזה קריירה בקיסריה, בלתת שירותים ליורדי הים, בדיוק בקטע שבין שני הנמלים הגדולים, בין אלכסנדריה לפיראוס, שם קיסריה נמצאת, זה כבר הסיפור של ביים הבית שני, אבל אותו רעיון. והפשטים שנמצאים כאן הם יורדי ים, הפרנסה היא ים, החקלאות היא ים, ופה צריך להבין גם משהו מאוד משמעותי. בים האיגאי אין חולות, בחוף, משום החוף הדרומי, יש חולות, והחקלאות כאן היא אחרת לחלוטין. אני לא חושב שהפליטים מכירו את החקלאות של חולות, מה שהיום בערבית קוראים לה חקלאות של מואסי. אם נקפוץ רגע לסיפור אחר לחלוטין, בדילמות ליישב את מפוני גוש קטיף, אלה שרצו להיות חקלאים, הדילמה היא איזה קרקע מושיבים אותם שם כדי לפתח חקלאות דומה למה שהיה בגוש קטיף, מאפיינים של חול. ואין הרבה חול בישראל, ולכן אתם רוצים לומר שישבו חקלאים בגוש קטיף שהתיישבו על חול, פתחת שלום, פתחת עוצה וגם פיצן, כי החקלאות היא מסוימת מאוד. אז פשוטים לא יודעים מה זה חקלאות של חול. והרעיון הוא באמת לנצל את חוף הים במושגים שקשורים לצבא ודרך וים, ולפלוש מזרחה לערים כמו צפית, כי שם פוגשים חקלאות של חקלאות טררוסה, כמו בים האיגאי. בסדר, הערים, איטליה, יורדים במפרצים של החופים, יוצרים אדמי טררוסה, גם כאן זה מאוד דומה, ויכול להיות שחקלאות היא גם מרכיב מאוד משמעותי בסיפור כן של הפלישה. אז הם פולשים, ויש את סוג של קרמיקה, והסוג של הקרמיקה הזה הוא סוג של קרמיקה שעובר תהליך מעניין. הוא מתחיל מקרמיקה שנקראת קרמיקה חד גונית. הוא ממשיך אחרי זה לקרמיקה, סליחה, הוא מתחיל מקרמיקה דו גונית. זה אומר כלים שיש להם שני צבעים, הצבע האדום והצבע השחור. זה מין כזה מירוק של הקרמיקה, עם איתורים שהם איתורים שחורים, עם כל מיני גדולים גיאומטרים שחורים. חלק גדול מהמקרים, מהאיתורים הגיאומטרים האלה, הם בכלל הותרו אחרי הצריפה, שזה משהו קצת מוזר. בשלב מסוים הכלים האלה משתנים, ובתחילת הברזל, 200 שנה אחרי הפלישה הזו, 300 שנה אחרי הפלישה הזו, פתאום גוון אחד נעלם, והכלים הופכים להיות כלים רגילים, עם קצת איתורים שחורים. בסוף בסוף בסוף, מה שנותר בכל הסיפור הזה, זה כלים בעלי גוון אחד אדום. והמעבר הזה, שבין כלי דו-גוני לחד-גוני לכלי ממורך, כך קוראים לו, ממורך אדום, מסמל לנו בעצם את ההשפעה המקומית של אותם שבטים איגאי. איך אנחנו יודעים שהם באים מאיגאה? יש קבוצה של תנורים שנמצאה בצפית, טבונים כאלה, שמאוד מאוד דומים לטבונים שמצאו שם. מוטיב האריה למשל, הוא מוטיב שעובר בין הרבה מאוד כלים שהם כלי פולחן, או כלים שהם כלי אוכל פלישתיים. האריה הוא איזשהו מוטיב. איך זה קשור לים האיגאי לא ברור, איך זה קשור לכאן, זה ברור. אנחנו בשפלה, שמשון נלחם עם האריה, אז אך טבעי שאריה זה משהו שנמצא כאן. לא יודע אם שמתם לב, אבל הראשונים שאנחנו ביחד, שאנחנו בשבילים, הכמות חיות ששמענו בשיחים שמידינו, הרוחות הפלישתים כאן, לא יודע בדיוק אם זה היה, אבל לא יודע, הנחשים האלה, הטעות האלה, הציפורים, כן, בקוצים שמסביב, זה גם אומר לכם, תיזהרו שאתם מסביב את הידיים, אבל בשביל קשר, באמת הזה, האזור הזה אזור הלכי. שאני מקווה שאתם מדופה בימים פנס לשלטים היפים שיש פה, יש פה קבוצת שלטים יפה, יש פה שלט ממש יפה.
וממש מרשים שמספר את הסיפור של תאי צפית, דווקא בגלל שאני דובר אותו כפור באמצע ארכיאולוגי. וגם את הפסוק, את הפסוקים... וגם את הפסוקים לאורך הדרך, נכון, פסוקים שמספרים את הסיפור של גת ובאופן כללי. ומה שקורה כאן באופן מעניין, זה שאחד מהסיבות להקמת הגן הלאומי הזה, קשור למרחבים הגדולים שיש כאן ולשפע החי שיש כאן באזור, באזור שהוא לא מאוד פגוע מבחינה נופית. אם נחזור על ידי הפלישתים, אז הנה אנחנו פוגשים את הגרמת הפלישתים החזמן ואנחנו רואים מה קורה בה. אבל יש לו המון סימן שאלה לגבי הפלישתים שיותר צפית ותהילים אחרים לא נותנים שום מעלים. למשל, מי הם אלוהים הפלישתים? אז אוקיי, קוראים לו דגון, בעצם של דגן. ובמיוחד בעונה הזו, שכל הקרביים עובדים וכל השדות קצורים כאן בנים בנגב המערבי או בשפלה הדרומית, אז רואים את זה נהדר. ואל דגון מתקשר לסביבה. אבל מה עושים עם דגון? מתפללים? זורקים לו אבנים? מה עושים? איך הוא נראה בכלל? המון דברים אנחנו לא יודעים. השפה הפלישתית, מה יש בה? כן, אם זה יכול להיות דג שקשור לים? השפה הפלישתית, השפה דיברו? איפה הם כתבו? למה לא נותרו לנו ספרות פלישתית? לא יודע, מזמורי תהילים פלישתית? ספר כהנת פלישתית? איפה היצירה הרוחנית של הפלישתית? בטח הייתה, היו להם, אתה לא חושב ש... לא, היו, ברור שהיו להם יצירות ספרותיות, לא נותר כלום. אוקיי, זה רק כמו שהתביעה של הדרכותייה והחורבן שלה חורבן כמובן מאוד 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 טוטלי. מה אנחנו יודעים על הפלישתים? בהיבט של קבוצה או עמים, המאבק עם ישראל לאורך כל הדרך שחשוב עליו כל הזמן הוא מאבק סביב השאלה באמת העמוקה, מי הוא היורש של העם. מה זה אומר? צריך להבין רגע, האימפריות המצריות ירדו בגללתן על האבק הזה של הסיפור הפלישתים ולא רוצים לכבוש מצרים, האבק הזה יחסים שבטי ישראל. ואם נסתכל על ההיסטורית רחבה, שתי הקבוצות האלה, שבטי ישראל והפלישתים, מגיעים בערך באותה תקופה, בערים של מאה שנה. וכל אחת מהם ראתה את עצמה כיורשת מצרים. והשאלה הנשאלת לאורך כל המגע עם הפלישתים, צריך לעלות מהסלמים. הפלישתים ראו את עצמם יורשי מצרים, ולכן באופן טבעי, מי צריך לעלות מס למצרים, קרי פלישתים, זה שבטי ישראל. שבטי ישראל אמרו, אנחנו יורשי מצרים, יצאנו מצרים, וכיוון שכך הארץ הזו היא הארץ שלנו. והמאבק הזה בין הארץ שלנו לארץ שלהם קורה בדיוק ממש מאחורי מרקם המגע של השכנה מהר, ונצפים יש לנו מנהיגים במחיר שלנו כבר בנקודה. אז הנה הפלישתים, אנחנו מצד אחד לא יודעים מהי האלילות הפלישתים ומהי השפה הפלישתים, שני חברים נהדר איך נראים השפה הפלישתית, סליחה, הכלים הפלישתית. כאן נמצא המזבח שבור, מוצג באשדוד, מזבח יפה, מוצג יפה במקומות שלכם, מאוד לא נשתמש בהם, שבעצם מראה לנו איך נראה מזבח פלישתים, מזבח בקרנות, זהו, אבל הוא מזבח שהוא מזבח פלישתים. זה הגיוני, אנחנו שומעים גם על המזבחות האלה בתנ"ך, מה עושים על המזבחות, זה לא ברור, והמצב הוא הפלישתים ברופים של האריה, בקרמיקה הדו-גונית, חד-גונית והמורה כאדום. אם אותה תרבות פלישתית, אנחנו לא בדיוק יודעים מה הסיפור. מה שאנחנו כן מבינים, פה אני מתחבר לשאלה שנשאלתי בדרך, זה שהקבוצה הזו הפלישתית היא קבוצה מאוד מאוד חזקה ומאוד אחודה. זאת אומרת, 15,000 פלישתים עובדים ביחד. אנחנו מבינים את זה כי גת באקרנים, ושהיא יורדת, אשדוד עולה. ושאשדוד עולה עקרון, אנחנו חושבים על זה מלך משמעותי, מלך עקרון, מלך אשדוד, מלך גת. אוקיי, ואנחנו מבינים שיש פה מין איזה קואליציה, שכל פעם יש איזה אחד שעולה וכמה שיורדים, אבל יש פה איזה משהו שהוא ביחד. אנחנו פעם חושבים על הערים האלה, נפרד, ומי שאומר להם ביחד, זה ראש הקואליציה, קואליציה פשוטה. שאל אותי מכאן, כן, יש מרחק עצום בין הערים האלה, בין עקרון לצפית, יש מרחק עצום, ובין אשדוד לעזר השני, יש מרחק. אולי לא עצום, מרחק משמעותי, אבל אני רק מזכיר שבין לבין יש הרבה מאוד יישובים פלישתיים קטנים. חלקם אנחנו מכירים אותם בשמם, חלקם לא. מה שבטוח, אנחנו מכירים אותם בארכיאולוגיה שלהם, ומה שעוד יותר סביר, שאנחנו שומעים את המושג גת ובנותיה, אנחנו מבינים שגת לא הייתה לבד, אלא הייתה עיר מרכזית שבסביבה הרחוקה, היו, הקרובה, היו כפרים קטנים, חמולות קטנות, ערים קטנות, שהיו, כן, תחת
תחת חסותה של גת הגדולה, ולמעשה אני צריך לדמיין את זה שכל המרחב של אזור פלישתים הוא מרחב שמלא בקושטים, ולכן החדירה פנימה לאזור פלישתים הייתה חדירה לא כזו פשוטה. כן, זה לא חמש ערים טרפז וזהו, בין לבין כמובן היו ערים נוספות. כל מה שמופיע בתורה על הגויי הארץ זה על הכנענים, זאת אומרת, יש קשר בין הכנענים. אני מסתכל גם במובן מפוקח מה קורה לשיבת המקנעד, החיבי וכן היושב בהר, אנחנו שומעים עליהם ביחס למה שקשור בפשטים. המשמעות היא שאנחנו מבינים שהם נטמעו לחלוטין את שבטי ישראל. הפכו להיות בעל תפקידים, אוריה החיתי הוא בעל תפקיד. מתוך השבטים האלה, שבטי ישראל, מתוך העמים שבטי ישראל לקחו אותם, כי אנשים יודעים מה זה חקלאות, מסחר, מלחמה, והשתמשים ביכולות שלהם. חשוב על גדודים שלמים שדוד העסיק, שהם באמת מיושבי הארץ, מעמי כנעד. אבל לא היה גדודי. לא היה, כן, בדיוק אמיתי. אבל לא היה קונפליקט איתם, כמו שהיה בפלישתים. זה אומר שהם לא יושבים תחת אותה כברת ארץ, לא טוענים באותו כתר. הקונפליקט עם החיבי והיבוסי הוא לא קונפליקט של מי יורש הארץ. ואנחנו מבינים שהקבוצות האלה, החיבי וכל השאר, הן קבוצות כאלה קטנות שלא משמעותיות ביחס להתנגדות לשבטי ישראל. שהפלישתים בקואליציה היו מספיק משמעותיים להתנגד, ולכן הם שרדו, מסתם, או היו כמובן לרועץ מהבחינה הזו. אז הפלישתים, אז אם תעודת זהות כזו פלישתים. בהקשר למה שעמית שואל, הפלישתים שהוזכרו אצל אברהם בצבא, אנחנו לא יודעים עליהם כלום, באמת השמות והמקומות, עד של קרמיקה פלישתים. אנחנו מבינים שלא בטוח שהם באו בכלל מהים האגאי, יכול להיות שהם באו במקומות אחרים, ויכול להיות שזו כתיבה על החוליסטי תנכי. מה זה אומר? התנ"ך אמר ככה, לא יודע מי אתם, אבל כל מי שיושב פה לאורך החוף נקרא לו פלישתים, אחורה וקדימה. זאת אומרת, התנ"ך בא ואמר, זה הכללה והפשטה לקורא, מי שישב שם, לא משנה באיזו תקופה, אברהם, יצחק ושמואל ודוד וכן הלאה, פלישתים. אוקיי, לא משנה מאיפה אתה, יעני פלישתים. לפי התאוך, הפלישתים שפה הם באו... לא יותר מאוחר מאשר... מה זה אומר? זה אומר שככה, הכותב של התנ"ך אמר בצורה פשוטה, הפלישתים זה לא בצורה מוצא, אלא אזור גיאוגרפי. ומי שגר באזור גיאוגרפי פלישתים, של היום בזמן כתיבת הפסוקים, הוא פלישתי, קח אחורה, אבימלך וכן הלאה. הים האגאי, תזכיר אותנו איפה זה... מערב, בין המגף לבין יוון זה הים האדריאטי, בין המגף מערבה זה הים האגאי. זה ניתן לצרפת בסביבת האגאי. זה אותו סיפור דומה שאפשר לסיים, רק שסיסרית ים מסיציליה, אותו סיפור של העיר על השרדינים. כן, סרדינים שרדינים. אוקיי, יפה. עוד משפט אחד ונתקדם טיפה למעלה, הזמן גם ככה מתקדם לחדיתנו. זהו, אז באמת איפה כפתור הזו? כפתור וקריטים, אז לא הולך עם הלכים. נכון, ולכן אנחנו חושבים שבאמת התנ"ך השתמש במושג פלישתים כמושג מכליל, והוא התייחס בעיקר לחבל ארץ שקיים היום, כך שמי שיושב בו הוא נקרא פלישתי, פחות בהיבט של המוצא. וגם כמובן השרדנים והדננים והשמות האלה שאנחנו שומעים אצל אותו תבליט מצרי, איפה הם? אז חלק מהחוקרים יגידו דננים שבט דן, חלק יגידו שרדנים זה כמו כן, סרדיניה וכן הלאה. טוב, כן, עוד מילה אחת על פלישתים ונתקדם דיין למעלה. צפית את רמת תרומה נהדרת, מה ששמתי לכם בדפי מקורות שנפתח אותם בנקודה הבאה, זה באופן פשוט, אתם תראו בדפי מקורות מזבח פלישתי שנמצא כאן, עבר הפעול, תציב אותו באשדוד, וכמובן כלים פלישתיים מגוונים מאוד, וחרסים פלישתיים, שעל החרס כמובן שהסיר פה דיון של החוקרים, שאני רוצה שנדבר בעיקר למעלה. אז הנה מינט, זו תעודת זהות כללית על הפלישתיים, מההתחלה ועד הסוף, או מהנקודה שבה הם נכנסו ועד הלאה. אין ספק שבאמת החקלאי, הימי, הצבאי והסולידרי, זו קבוצה לא פשוטה שהביחד שלה מהווה ממש מוקש לא פשוט, כן, לשבטי ישראל. טוב, כן, בבקשה. עברנו בדרך, דרך בעצם מצוקים כאלה, שזה בעצם הסיבה שקראו לזה תל צפית, נכון? אבל זה לא ממש תל במובן של שטובות. לא, עכשיו תראו ככה.
במילה על הדרך שחלפת על פניה, הייתי בצפון, אם כן נכנסה לקרטון, קצת אל האמרי, בתוך המערות האלה, ביום שתבואו, אתם קיבלו קולומבריומים וכל מיני חללים וחללים שונים, חלק מזה שימושו של הכפר ספי. צריך להבין שמהכפר הזה אתם לא רואים הרבה, מכיוון שבשנות ה-50 זה היה פה שטח יש גדול מאוד של צה"ל, שבו התאמנו בשטח בנוי, זה שטח פתוח, ובאמת לא נותר זכר מאותם אימונים לכפר הזה שהיה כאן, אתם לא רואים בנו הרבה, אבל המצוקים והמערות האלה זה חלק ממה שקשור לכפר. המחסבים הבוהקים האלה, זה כנראה נתן את השם ספי, וזה כנראה גם נתן את השם של המפטרים הצלבנים, המפטר הצלבני שעוסקים לדבר עליו למעלה בכלל מילים. אבל איפה יש את הטל? כשאתה מטפס למעלה, אתה מגלה שכבות של טל. כשאתה נמצא על המצוקים, שם אין טל. זאת אומרת שעכשיו מטפס למעלה לראש הטל, שם אנחנו נהיה על גבי שכבות. ויש פה שכבות מתקופה חלקוליתית ועד ממש תקופה פרסית. זאת אומרת, יש פה המון המון שכבות. העניין הוא שהשכבות האלה הן לא בכלל בסדר מסודר, מכיוון שהטל הזה היה בשימוש כל הזמן, ואז השכבות לא נותרו בצורה סטטיגרפית מטובה, אלא היא לא שמורה מספיק. ולכן זה קשה לפענח את השכבות כאן. לכן גם אהרון מאיר לא חיפש חתך שכבתי של כל התל, זה לא עניין אותו, הוא רצה להגיע לאותן שכבות פלישתיות כדי לשפוך אור על פרשייה לא ידועה בארכיאולוגיה ארץ ישראלית, ולכן הוא איתר את אותם קטעים פלישתיים. איך הוא איתר אותם? במיוחד בעזרת סקרים, בדיקות, מדגמיות, כי להחליט איפה לחפור זה החלק הקשה, ברגע שחפרת, זהו, הכסף הולך לאיבוד, אתה לא יכול לחזור אחורה. אז הוא הצליח להתיר את אותן נקודות שבעיניו שם יש מספיק שכבות פשטיות וחפר אותן, ואכן הוא קלה בול מהבחינה הזו. ואז הוא לא הסיק את עצמו במקום לשכבות שבאות אחרי ולפני, למרות שהוא ידע למפות איזה שכבות יש כאן בפנים. טוב, נתקדמה, עכשיו ככה תראו, אנחנו עכשיו מטפסים טיפה תלול, נגיע בראש לתצפית, מהתצפית נעשה תצפית ככה נרחבת על כל האזור כולו, תצפית מאוד מאוד מרשימה ויפה, ואז טיפה נרד למטה מהרוח, נוכל לשבת ולדבר קצת על דוד וברכתו לגלה. שרידי המצודת הרבה יותר נכון. מי שיבוא לכאן לשוטט עם המשפחה או חברים או בהדרכה וירצה לחסוך את המצודה, אז גם ירד לשביל שעכשיו אנחנו נוצרים עליו, שהוא השביל הקצת יותר נורמלי, כמו ללכת ככה בקוצים. אפשר לבח את המצודה, אפשר גם לחתוך מהמצודה לשביל הזה. יש פה שביל מסומן מאוד מאוד ברור, ויש פה עוד כל מיני שבילי מרעה שחופשי אפשר ללכת בהם, אז הרווחנו ככה את הקיר של המצודה. מה הסיפור של המצודה הזו עד שנטפל בדף מקורות? אז באופן פשוט, כשהצלבנים מנסים להכניע את אשקלון ולא מצליחים, השלטון הפאטימי שיושב באשקלון מצליח ליצור ביצור, שהוא ביצור נהדר, עד היום רואים אותו באשקלון, כשתהיו בתל אשקלון פעם הבאה אתם תראו ביצור פאטימי מאוד מאוד מרשים, חלקלקות, חומות, אבני קורקר, ממש ביצור, שחשפו מתחת לביצור הפאטימי בחפירות של תל אשקלון, מסתבר שיש מתחת מערכת שערים וחומות כנעניות מלבני בוץ, משהו מאוד מרשים, השער כנעני שנמצא בתל אשקלון, באמת שווה ביקור. והצלבנים לא צריכים להכניע את אשקלון הפאטימי, מדבר על המאה ה-11, המאה ה-12 לספירה. וכשהם מבינים שאשקלון חיה מכל מיני כבישים מסביב והספקה מסביב, מחליטים לבנות מצודות סביב אשקלון כדי להכניע את אשקלון טוב יותר ולבודד אותה בצורה יותר טובה. אתם מכירים שתי מצודות צלבניות, מצודה אחת צלבנית שנמצאת בבית גוברין, שאתם נמצאים ליד האמפיתיאטרון של בית גוברין, אותו אמפיתיאטרון יצא שמעון למרחוק כמקום נורא, אם הזכרנו את תל העיתון קודם, אז עמית אני גם אשמח לך, שאני יודע מה לספר לכם. בתל העיתון שהזכרתי אותו קודם, כשאבי פאוס זיהה בה, לא עקו גם קודמיו, את עגלון המקראית, אז במערכות הקבורה של תל העיתון נמצאו חרוטות על גבי קברים יהודיים של גלדיאטורים, מין דמויות כאלה שמחזיקות בקלשון. ההנחה אומרת שאלה יהודים שנזרקו לטרף כלודרים באמפיתיאטרון של בית גוברין, וכנראה נקברו, או חלקיהם נקברו, בתל עיתון, ביישוב היהודי עיתון, עגלון. עגלון כמובן זה שם מקראי, אנחנו לא יודעים איך קראו למקום בימי בית שני או בתקופת המשנה והתלמוד, ואז אולי החרוטות האלה מסבירות את הקשר בינינו לבין האמפיתיאטרון. אני חוזר רגע לענייננו, סטיתי טיפה, אבל בית גוברין הצלבנית, בצמוד לאמפיתיאטרון, יש מצודה צלבנית יפהפיה, מצב שימור נהדר, שהכפר בית ג'יברין,
שהוא העיירה בית גובריה, הוא מזכירת לנו במשנה, בתלמוד. שדים נהדרים, בתוך שדים הנהדרים צבילן מצא משקוף אבן עם המילים זכור לטוב, שהוא מזהה את ברס של בית גובריה התלמודית או המשנאית, וזו מצודה צלבנית שקשורה לקו המצודות ששמר על אשקלון. והנה גם צפית בלנשגרד, אותה מצודה צלבנית, קסטרום אלבום, כך קוראים לזה בלטינית, והמצודה הזו הצלבנית הצטרפה לקו מצודות שפשוט בודד את אשקלון טוב יותר, ואכן בסוף הפאטימים נכנעו והצלבנים הצליחו להכניע אותם בצורה באמת אכזרית, וככה אשקלון הפאטימית הופכת להיות אשקלון הצלבנית. טוב, זה לא עזר להם הרבה, בסוף כמו שאתם מבינים הצלבנים נדחקו לחוף אחרי קרב קרני חיטין, ואחרי זה גם משם איכשהו נעלמו. טוב, בואו נחזור לגת. זה פשר הקיר הזה היפה שאותו ראיתם. אני רוצה לנצל את הנקודה הזו לעסוק בשני דברים. האחד, הריבועי חפירה שאתם רואים כאן, הריבועי חפירה של אהרון מאיר, יחד עם הרבה ריבועי חפירה. אתם רואים שמצב השימור פה הוא קטסטרופה. מה שעניין את אהרון מאיר זה קצת פחות המבנים, יותר, אלא יותר הקרמיקה והכלים, ואותם כבר תיארתי. אתם יכולים לראות בצדי, ממש בשולי כל הלוקוסים האלה, קצת את העיריות הגיאוטכניות שתפקידם היה איכשהו לשמור על ראשי הקירות, איכשהו על ראשי החפירות, על הריבועים כדי שלא יהרסו. כמובן זה לא קרה, וכשהשטח נחשף לשמש ולגשם, אז באמת מצב השימור שלו הוא פשוט קטסטרופה. בואו נסתכל רגע בדפי מקורות שיש לכם. בעמוד הראשון, ככה, פסוקים שכבר הזכרתי, על את גת עיר הענקים. ובסוף, לא נותר ענק בארץ בני ישראל, רק בעזה, בגת ובאשדוד נשארו. ולכן גוליית מתואר כאיש ענק, הוא וכמובן, לפחות בני משפחתו, ילידי הרפה. וכאן, בלוקוסים האלה, מצא אהרון מאיר אוסטרקון, שאם תהפכו את הדף לעמוד מספר 2, אתם תראו אותו בצד ימין, אוסטרקון, שכתוב עליו אותיות. יש אותיות מאוד ברורות כמו למד תף, בכתב פרוטוקנני, וזה ממצא מעניין, זה חרס כמובן, שעליו יש חריטה של אותיות, ויש אותיות שהן קצת יותר בסימן שאלה כמו א', אולי זה עולת או אלת, או אולי, כמו שאהרון מאיר רצה לקרוא לזה, גוליית. אז אולי א' זה ג', ואולי זה א', אבל מה שברור זה למד ות', ונמצאו כמה חרסים כאלה, עם אותיות דומות או זהות, וזה חרס באמת שהסיר את הדמיון של החוקרים, במיוחד של אהרון מאיר, ואהרון מאיר אמר, גוליית זה שם כמובן ניצוגי, והשם הזה הוא לא רק שם של בן אדם, הוא שם של גיבור, והגיבור הזה מונצח על גבי חרס, והכתב הוא כתב פרוטוקנני, כמו שבדיוק נמצא בגזר. ורק בגזר זה באמת מתקופה יחסית המאה העשירית לפני הספירה, והוא לא נמצא באתרו, וזה נמצא באתרו בגזר. רק זכירים, לוח גזר שכתוב בכתב פרוטוקנעני הוא לוח שלא נמצא באתרו, הוא נמצא בהשפע של, זאת אומרת, תוך כדי החפירה בשעבירו את הקרקע ממקום למקום, אז מצאו איזה שבח חרס וכל הקונטקסט שלו הארכיאולוגי זז. אבל ההנחה אומרת שלפי צורת הכתב הוא כתב מהמאה העשירית, מאה העשירית לפני הספירה, זאת אומרת ימי דוד שלמה. פה אנחנו מגלים אוסטרקון, שהוא אוסטרקון יותר מאוחר, ואוסטרקון יותר מאוחר הזה, הכוונה המאה השיעית שמינית, מספר לנו שהכתב הפרוטוקולני גם שימש לאחר מכן, והוא גם שימש לא רק את העברים שהיו בגזר, הוא גם שימש את הפלישתים שהיו בגת, וזה מעניין. זה משהו שקצת היה פחות ידוע, וזו תגלית מעניינת. אתם רואים עוד ממצא של מזבח הקרניים שמצאו בגת, יש לו שני קרניים ושני קרניים עבדו לו, נשברו לו, והנחה אומרת שזה מזבח ארבע קרניים. וכמובן בצד שמאל אותם כלים פלישתיים, שמה שאתם רואים כאן זה בעיקר כלי פולחן עם מין כזה כמו לא יודע אם צריכים פעם לעשן כזה בנגים, אבל בואו אליי למקום שבו אני גר, עושים את זה לא מעט, וזה כמו בקבוקים שמפו שמכניסים כזה צינור עם בנג, כן, בנג, אז על אותו רעיון. אז אתם רואים פה מין איזה כלי קטורת כזה שיש לו פייה שאפשר לשים בו כל מיני חומרים ומים, וזה אלה עדים וקטורת, אפשר לעשות לזה מין איזה אישון כזה, זה כלי פולחן, ואלה הכלים שדיברנו עליהם, כלים דוגוני, חד גוני וכל מיני. אוקיי, אז בואו נדבר על דוד. ובכן, גת מוכרת לנו, מכיוון שבגת ישב אחיש מלך גת, ודוד בורח לגת, דוד בורח לגת פעמיים, והפרשייה זה כמובן פרשייה מאוד מאוד מסכנת, ושהוא בורח לגת פעמיים, בפעמיים האלה, בכל פעם כמובן נמצא מצב צבירה כמובן אחר. אז ב
בדף המקורות שלכם, בדף הראשון, אז אתם פוגשים את הבריחה הראשונה לגת. אז כך כתוב בספר, בספר שמואל. בבריחה הראשונה. רק, כן. רק הקונטקסט שאנחנו צריכים לדבר עליו זה כמובן דוד גיבור ישראל. נכון? עיקה שאול באלפיו, דוד ברבעותיו, מאותר, חתן למלך, נרדף. ופה בעניין הזה, אחרי שהוא מרגיש שיש לו סכנה אמיתית, פיזית, מפי שאול, אז הוא מבין שהוא צריך לחפש מקום לברוח. אז הוא הולך לנובי והכהנים, ולוקח את חרבו של גוליאת, ודוד אומר, אין כמו את ננה לי, ויקום דוד ויבח ביום ההוא מפני שאול, ויבוא אל אחיש מלך גת, ויראו עבדי אחיש אליו, הלא זה דוד מלך הארץ, הלא לזה יענו במכונות לאמור, היכה שאול באלפיו ודוד ברבותיו. וישם דוד את הדברים האלה בלבבו, וירא מאוד מפני אחיש מלך גת, וישנו את טעמו בעיניהם, ויתהולל בידם, ויתב על דלתות השער, ויורד רירו אל זקנו. טוב, לא כאן דוד מזוקן, זה אנחנו מבינים מתוך הפסוקים. ואומר אחי של עבדיו, הנה תראו איש משתגע, למה תביאו אותו אליי? חסר משוגעים אני, כי הבאתם את זה להשתגע עליי, הזה יבוא אל ביתי, וילך עם דוד משם וימלאתם מערת הדולם. טוב, זה הסיפור. אז המדרש עשה מזה סצנה מעניינת, עוד שנייה נסתכל גם על האמירה של המדרש, אבל אני מסתכל רגע על המילים היפות שיש כאן, אז דוד בורח אל אחיש מלך גת, הוא הולך למקום שבטוח שהוא לא יתפוס אותו או לא יחפש אותו, ושימו לב למילה וישנו את טעמו. ושאנחנו מדברים וישנו את טעמו, אז אנחנו כמובן מתכוונים לזה שהוא עשה את עצמו משוגע. טוב, אז בשבת אנחנו קוראים את את נבחי הנפש של דוד בתפילה בבוקר לדוד, בשנותו את טעמו לפני אבימלך. הרי אבימלך הוא פלישתי, ואבימלך זה שם כזה כמו פרעו, ואחיש כנראה זה גם שם כזה כמו פרעו, ואבימלך בספר תהילים הוא בעצם הפלישתי, ודוד הבורח אל גת משנה את טעמו, וזה, הנה, חלון הצצה לנבחי הנפש של דוד שמשנה את טעמו. טוב, אז לדוד, בשנותו את טעמו לפני אבימלך, וגרשהו ואילך, למזלו כמובן הרב, אז אחי שמגרש אותו, חסר משוגעים אני. ואז שימו לב את תפילת ההודיה, אברכה את השם בכל עת, תמיד ילדו בפי, בהשם תתן לנפשי, ישמעו נביא וישמחו, גדלו להשם איתי ונורא משרדה, אתם פסוקים את המחקרים, אז הנה זה. ושימו לב, זה אני קרא והשם שמע מכל צרותו ושיעור. כן, זה כל כך ברור על פני הבריחה לגת. אז בשבת הבאה שאתם קוראים את המזמור הזה, תחשבו בעצם על, על, על דוד שאומר, פודה השם נפש עבדה ולא ישמעו כל החוסים בו. פשוט קלאסי. לבריחה הזו של גת. הוא הולך לגת ובורח מגת. אוקיי? טוב, אז מה אנחנו מבינים מתוך הסיפור הזה? שאחיש מלך גת זיהה אותו נכון. אבל הוא כנראה הבין שדוד זה כבר לא אותו דוד של היכה שאול באלפיו ודוד ברבבותיו, אלא דוד במצב אחר שהוא מצב די מסכן, זה היה די מעורר כנראה רחמים. אני בטוח ששרני פלישתים לא היו מרוצים מהסיפור הזה או עבדיו של אחיש, וזה שהם הצליחו לגרש אותו, אני בטוח שהם הסירו מעליהם איזושהי סכנה. טוב, והנה המדרש המקסים שעושה יופי של דבר. אמר דוד לפני הקדוש ברוך הוא, מה רבו מעשיך השם, כולם בחומה עשית, כל מה שעשית בעולמך, יפה עשית, והחומה יפה מן הכל, אבל השטות שבראת, מה הנה יש לעולם מן השטות הזו? אדם מהלך בשוק, הוא מקרע כסותו, והתינוקות הרצים אחריו ומשחקים עליו, זה נהיה לפניך? אמר לקדוש ברוך הוא, דוד, על שטות אתה קורא תיגר? חייך שיצטרך לה, ולהתפלל עליה, עד שאתן לך ממנה. בכלל, אני מזכיר לכם שיש לנו המון המון מדרשים, שדוד לומד על בשרו כל מיני דברים. המדרשים עכביש, והם כל מיני מדרשים שהקדוש ברוך הוא, שדוד אומר, מה זה טוב בעולמך? ואז על בשרו הוא לומד למה זה טוב בעולמו. גם כאן, גם השטות. טוב? לא עשה דוד מעט, עד שהלך אצל אחיש מלך פלישתים. אמר הקדוש ברוך הוא, דוד, אצל אחיש אתה הולך? אתמול הרגת את גוליאת ועדיין לא הסתפק דמו. ואחיו של גוליאת שומר ראשו של אחיש הם. ואתה הולך אצלו וחרבו של גוליאת בידיך? טוב, מי זה אחיו של גוליאת? קודם כל, אם אתם מאמינים בגנטיקה הזו שלו, כמור, מן הסתם. טוב, אז יש לנו פסוק בשמואל, שעוסק בגיבורי דוד. וישבי בנוב אשר בילידי ערפה. וישבי בנוב אשר בילידי ערפה, ערפה היא אמא של גוליאת, ופתאום יש אח,
של גוליאת שקוראו לו הישבי בנוב, והמדרשים עשו לו יופי של דבר, והמדרשים שעשו לו יופי של דבר בעצם קשור בין השניים, בין ישבי לבין גוליאת. טוב, אז מסתבר שישבי הוא אח של גוליאת, ואחיו של גוליאת באופן כללי הם שומרי ראשו, אז אולי גם גוליאת בעצמו. טוב, כיוון שבא דוד אצל אחיש, אמרו אחיו של גוליאת לאחיש, נהוג למי שהרג את אחינו. אמר להם אחיש, ולא במלחמה הרגו. פתאום אחיש הופך להיות מהאום. כאילו אחיש אומר, היי, היי, הוגן, הייתה מלחמה, ניצח, מה לעשות, נו? Fair enough, כן, כללי המשחק. ולא כך את נעימו, אם יוכל להילחם איתי ואיקני, ואין לכם לעבדים, הרי כתוב בפסוקים שזה מה שהוא יתנה, אז מה לעשות? אמרו לו, אם כן, עמוד מכיסאך, ותן המלכות לדוד, ואנו נהיה לו לעבדים, שהרי כך יתנה. יקרו בדברים, כאילו אם זה דיל, אז עד הסוף, זאת אומרת, המדרש עושה פה הוגנות לא נורמלית. טוב, באותה שעה נתיירה דוד, והתחיל מתפלל ואומר, כן, אני לא מבין מאיפה הוא מתיירה, האם הוא מתיירה מהכיסא של השלטון שעוד שנייה עובר אליו, או מתיירה מהכוח הגדול של העבדים של אחיש. אוקיי, ריבונו של עולם, ענני, אמר הקדוש ברוך הוא, דוד, מה אתה מבקש? אמר לדוד לפניו, תן לי מעט מאותו שטות שבראת. אמר לו, ולא אמרתי לך, בז לדבר יחבל לו? אהה, אכלת אותה. עשה דוד עצמו כשוטה, והיה כותב על הדלתות, אחיש מלך גד חייב לי 100 ריבו ואשתו 50 ריבו, וביתו של אחיש ואימה היו שוטות והיו צועקות ומשתתות מפנים, ודוד היה צועק ממשתן בחוץ. אמר להם אחיש לעבדיו, חסר משוגעים אני. באותה שעה שמח דוד שמחה גדולה ואמר, ריבונו של עולם, כמה טובה היא השטות, אברכה את השם בכל עת, בעת חוכמה ובעת שטות. מקסים, אוקיי? המדרש הזה כמובן לא כתוב לדוד, הוא כתוב לנו בשנת 2016 בלילה בתל צפית. מה תל צפית מלמד אותנו? כל בריאה שברא הקדוש ברוך הוא יש לה כנראה איזושהי תכלית מסוימת, גם אנחנו לא בדיוק מבינים מהי. אוקיי, יפה, את זה דוד למד על בשרו, את זה אנחנו לומדים, כן, באישון לילה בתל צפית. אוקיי, אז דוד בורח למערת אדולם, יש גם פרק יפה בפני עצמו, אבל זה שווה לטיול באדולם, ואז הוא מבלה בכל מיני מקומות, ובלית ברירה הוא חוזר, אבל הוא חוזר אחרי הנודים במדבר, שכבר הוא לא בא לבד, אלא הוא בא עם עוד אנשים, עם לא מעט אנשים, והנה הפסוקים מספרים לנו כך, בעמוד השני, ואמר דוד אליבו, אתה אספה יום אחד ביד שאול, אין לי טוב כי ימלט ימלט אל ארץ פלישתים, ונואש מני שאול לבקשני עוד בכל גבול ישראל, ונמלטתי מידו. כמה כבר אפשר להיות רודף נרדף, במדבר, במדבר יהודה, בצורה יעילים, בסוף הוא הולך אל אחיש מלך גת. טוב, ויקם דוד, ויבוא הוא ושש מאות איש עמו. אל אחיש בן מעוך מלך גת. עכשיו מלך גת רואה את כל הפמליה הזו, ברור לכם שהוא לא מבין שהוא שוטה, דוד. אולי הוא היה שוטה, אבל עכשיו שהוא צריך להנהיג 600 איש שפויים, אז מן הסתם הוא לא שוטה. ויש את דוד עם אחיש בגת, הוא ואנשיו, איש וביתו. דוד ושתי נשיו, אחינועם הישראלית, ואביגיל יש נבל כרמלית. אני מבקש מכם, תעשו בדיקה פעם, תגלו שהגברת הזו, שחזל אמרו לה, אמרו עליה, אביגיל, זינתה בזכרתה, שהיא אמרה לדוד, זכור אותי. בסיפור הזה של נבל הכרמלי, אז חז"ל לא בדיוק אהבו את הסיפור הזה, ולכן הוא צמד לה התואר המפוקפק, אביגיל אש נבל הכרמלי. טוב, ויגיד לשאול, כי ברך דוד לגת, ולא יסף עוד לבקשו, ואומר דוד אל אחיש, אם נא מצאתי חן בעיניך, יתנו לי מקום באחת ערי השדה וישבה שם, למה ישב עבדך בעיר הממלכה? עמך, ויתן לו אחיש ביום ההוא את צקלג, לכן את הצקלג למלכי יהודה עד היום הזה. טוב, מה הוא עושה שם? וזה הפסוקים, זה פחות יש לכם בדפים, אבל את הסיפור אתם מכירים. דוד פושט אל נגב הקיני ונגב הרחמאלי, ושהוא חוזר חזרה, הוא אומר לאחיש מלך גת. אחיש מלך גת אומר לו, כן דוד, מה עשית היום? אז הוא אומר לו, פשטתי אל נגב יהודה ופשטתי בערים, ואחיש לאט לאט מבין שאין מה לעשות, דוד איתו, באש רחו, שר חינו בעיני עם ישראל, ולמעשה, בפעולות שהוא עושה, אין סיכוי שהוא יחזור להיות פנימה. אני רוצה לקחת אתכם לדילמה פשוט מרתקת, מעניינת, שקורית קצת לאחר מכן. זה לא בדפים שלכם, זה אני מכיר לכם את הסיפור, אתם מכירים, אבל אני רוצה להיכנס טיפה יותר לעומק לדילמה, ואז נרד לנקודתנו האחרונה שם למטה, למרגלות התל, לעסוק במסע של חזאל. למה אני גורר אתכם? כן, פרק אפתט. ויקבצו פלישתים את כל מחנה מפקה, וישראל חונים בעין אשר בישראל. אתם רואים מקסים, עין אשר בישראל. אתה מסתכל מהגלבוע למעלה, אתה רואה את הנקודה הכחולה הזו, עוד לפני שהבריטים שתלו שם את האקליפטוסים, ואתה רואה ממש עין, פשוט צורה של עין. עין אשר בישראל. וישראלי פלישתים עוברים למאות ולאלפים, ודוד ואנשיו עובדים באחרונה, עוברים באחרונה עם אחיש. ואומרו שרי פלישתים, מה העברים האלה? והם הרכיש של שרי פלישתים, הלו זה דוד, עבד שאול.
מלך ישראל, אשר היה איתי זה ימים או זה שנים, ולא מצאתי בו מאומה, מיום נופלו עד היום הזה. תראו כמה אחיש מצטדק, כי הוא מבין את הביקורת שעוד שנייה תבוא לפתחו. אחיש גם מתואר כאן כמין איזה מלך די בובה, שעבדיו עושים בו בערך כרצונו. ברצונו, ברצונם, הוא מבריך דוד, ברצונם, הוא לוקח את דוד, כן, מין איזה שליט לא בדיוק חריזמטי. טוב. ויקצפו עליו שרי פלישתים, ואמרו לו שרי פלישתים, השב את האיש, והשב אל מקומו, שהפקדתי, הפקדתו שם, ולא ירד עמנו במלחמה, ולא יהיה לנו סטן למלחמה, ובמה יתרצה זה אל אדוניו, הלא בראשי האנשים ההם. הלא זה דוד, אשר יענו לו במחולות, לאמור, יקה שאול באלפיו, ודוד ברבותיו. אין, זה מדהים, השיר הזה, הקלט הזה, היה לא רק במצדי הפזמונים הישראלים, כנראה שגם היה שיר לא נעים בפזמונים הפלישתיים, בצפית עובדה, כנראה שהכירו את השיר הזה. כן, לא נעים. אתם מבינים שלשרי פלישתים יש כוח בלתי רגיל, ואנחנו מבינים מזה שהקואליציה הפלישתית היא 15 פלישתים, שלכל עיר יש איזה מעמד, ואין פה איזה מלך שליט על כולם, אלא יש פה כוח לשליטים האחרים באותה מידה. אוקיי, ויקרא אחי של דוד, ואומר אליו, חי השם כי ישר אתה וטוב בעיניי, צאתך ובואך עמי במחנה, כי לא מצאתי בך רעה מיום בואך אליי עד היום הזה, ובעיני הסרנים לא טוב אתה, ואתה שוב ולך בשלום ולא תעשה רע בעיני סרני פלישתים. יש לי תחושה שדוד בשלב הזה נהנח הנחת רווחה גדולה מאוד כזה. למה? כי מה צריך לקרות בשלב הזה שאחיש מלך גת היה אומר לו קדימה הסתער, והוא היה צריך לעמוד בדילמה עם אותם 600 איש להגיד אוקיי, קדימה הסתער. עכשיו זה לא היה מציקלד שיכול לפשוט על כל מיני כפרים בלי שאף אחד ידע, ואתה הולך לספר שהוא לא השאיר אף נשמה שם כדי שאף אחד לא יספר באמת מה קרה שם. פתאום אחיש מלך גד שומע איזו ידיעה שאיזה עיר אחת בנגב נשרפה כולה, אבל הוא לא יודע מי עשה את זה, גם אף אחד לא יודע לספר לו שדוד עשה את זה, אבל פה הוא נמצא במלחמה בגלבוע, אי אפשר להסתיר את המלחמה. אני רוצה לחשוב מה עושה דוד בשלב הזה שהוא נמצא במלחמה בגלבוע וסרני פלישתים לא מחזירים אותו אחור, מה הוא אמור לעשות? דילמה פשוט לא נורמלית. אתם יודעים מה מלא הוא, אוקיי, נאמן, לא נאמן לשאול. מה עם אנשיו? 600 איש. איזה פקודות היה אומר להם? כן, במלחמה הזו עם הגלבוע. פשוט מעניין. טוב, ואומר דוד אל אחיש, כי מה עשיתי? ומה מצאת בעבדך מיום אשר הייתי לפניך עד היום הזה? כי לא אבוא, ונלחמתי באויבי אדוני המלך. אני לא יודע לומר לכם אם דוד באמת נלחם על דעתו, או שהוא ככה משחק אותה, כי הוא באמת רוצה. הוא אומר, טוב, עכשיו, כשההחלטה הזו די ברורה, אז אני רוצה להראות לו כמה אני באמת נאמן אליו, ועוד שהתשובה היא ברורה לי. אני לא יודע להגיד לכם, זה כבר איך אתם תופסים את דוד. האם דוד באמת רוצה לכם בישראל? או שהוא עושה פה איזה משחק של איזה תעלול מול החיש, ברמה הזו שחיש תכנע שאכן הוא נאמן לו. כי הרי הוא צריך לשמור אותו על יחסים גם אחרי המלחמה. טוב, ויען החיש ויאמר אל דוד, ידעתי כי טוב אתה בעיניי, כי מלאך אלוהים. אך שרי פלישתים אמרו לא יעלה עמנו במלחמה, ואתה השכם בבוקר, ועבדי אדונך אשר באו איתך, והשכמתם בבוקר, ואור לכם ולכו, והשכם דוד הוא ואנשיו ללכת בבוקר לשוב אל ארץ פלישתים, ופלישתים עלו ישראל. וואו, כמה דרמה. מה אני אגיד לכם? התנ"ך, המספר, התנ"כי, הסופר התנ"כי כאן, לא השאיר לנו טיפה, קצה חוט למחשבה, מה קרה שם בנפשות של אותם האנשים? מה זה אומר? הייתי מצפה שהסופר המקראי, בטח היהודאי, יכתוב כאן ויענח דוד אליבו ויאמר וואלה איך יצאתי בפוקס מהסיפור הזה? יותר מזל משכם, אוקיי? זה לא מה שנאמר. הייתי אולי מצפה שהסופר המקראי ייכנס לנבחיו של אחיש ויאמר אחיש של נפשו דוד הזה אחלה גבר, זה לא מה שכתוב. יש פה איזו אומנות בלתי רגילה שהמספר המקרים משאיר לנו את הדילמה הבלתי רגילה הזו של מה אנחנו חושבים על הפעולה שקרתה כאן, וזה משהו שהוא מעניין. מה קרה כאן באמת? מה זה? תראה את זה אחרי זה, זה מה שחשב הנער העמלקי כמובן, אבל דוד הכיר את זה מאוד. יופי, אז במפגש עם הנער העמלקי דוד אומר אני? מה פתאום? לא יקום ולא יהיה, ולכן דמך בראשך, לנער, אוקיי? אתה פגעת במשיח השם. אוקיי, אבל אני מדבר על הנקודה הזו, בדילמה כאן. אני רק מנסה לחשוב, מה אם אחיש היה אומר לו, לא משנה מה שרי פלישתים היו אומרים, אתה איתי.
עד הסוף הבא. והנה, זה הגזרה שלך, או זה הנקודה שבה אתה צריך להילחם, לא בשאול. אתם יודעים מה? אם זו התוצאה שדוד לא נלחם בגלבוע נגד שאול, אז למה בעצם מספר לנו כי היה צריך לקחת אותנו במין איזה פטלטלה כזו ששמה אותנו בנקודה מאוד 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 מותחת? הנקודה הזו ממש מותחת. מה, כדי להראות נאמנות לאחיש? להראות נאמנות לישראל? דוד לא התעקש מספיק. לא יודע, אצל זה פתור, הסיפור, אצל לפחות, כן, אני, האדם הפרטי חיליק, הפרשייה הזו לא פתורה מספיק. המילים פה לא מספיק חדות וברורות וחד משמעיות. יש לנו את הסימן שאלה הזה בעיניי, כן, כמובן. יש לנו פה סיפור שנשאר פה ברמה של סימן שאלה, על הדמות של דוד. על הנאמנות של דוד, על השנאה של שאול, עד כמה היא חוצה קווים, עד כמה היא חוצה קווים אדומים, עד כמה היא בדילמה. מצד אחד דוד באמת מתואר כאחד שלא חוצה את הקווים, חלילה לי, ממש ככה, בכל ההזדמנות שהיו לו, היו לו הזדמנות נהדרות, הוא לא עשה, חייליו דרשו ממנו, כן, זה הזמן, עכשיו הגיע הזמן לנקם, מאויביך שאול, הוא לא עושה את זה לגמרי. מצד שני, אני יכול לדמיין את הטור הזה, הרגלי, או הטור עם העגלות, שיוצא מצפית, בדרך הים, אל ישראל, ובטור הזה הולך דוד, והוא לא מבקש שחרור מאחיש, הוא לא אומר לו, תשמע, יש פה פקודה בלתי חוקית בעליל שאני לא מסוגל לעמוד בה, מצפונית, שחרר אותי. אוקיי? הנה דילמה. הדילמה זה כמובן של התפקיד, התפקיד הזה הוא תפקיד להפוך את המילים כאן למילים אקטואליות, שאפשר לדבר עליהן עד זמננו, ותזכירו לי גם בסוף הדברים, להכיר לכם איזשהו קטע נחמד, שעוסק באקטואליה של הדברים עצמם, של המילים התנ"כיות. כן, אז זה הלוקוסים המדוברים, הלוקוסים האלה, שאתם רואים כאן הריבועים האלה, העלו את צפית על האקרנים, כל עוד שאהרון מאיר חפר כאן, מצא פה קרמיקה, זה היה עניינם של חוקרים, כן קרמיקה, לא קרמיקה, ברגע שהוא מצא את החרס הזה ואמר, הנה גוליית, אוהה, זה עשה פה שמח, וסיס וזמחו, והפך פתאום מצפית מאיזה תל אנונימי, שהיה מין איזה פן לחוקרים או למטיילים שמאוד מתעניינים, לפתאום איזה תגלית מעניינת, שכבר מעניינת הרבה מעבר, האם גוליית הוא דמות תנכית דמיונית, או האם גוליית הוא אכן דמות ריאלית, שהנה יש פה איזה חרס שכתב, אני אתאר לעצמי ש... רק לחשוב על זה, שזה האוסטרקון שמחובר לתיק האוכל שאימא של גוליית שמה לו בדרך לגן. זה כדי שלא יתבלבלו בגן, כי בגן כולם יש לובים, ובתיקים יש תיק אחד, שבאוסטרקון לתיק כתוב גוליית. אנחנו יורדים למטה, יורדים מירידת, ירדו בזהירות, תדליקו פנס אם צריך, יורדים בזהירות, זה שביל כזה קצת מלא אבנים, מתחברים לשביל של יד המכוניות, ליד המכוניות בנקודה שבה פתחנו, נחתום את הדברים בסיפור של חורבנה של צפית למסע חזאל. עוד פרשייה תנכית מעניינת, כולה פרוסה על איזה שני פסוקים וחצי, אבל מתוכה מתקבל בתוכה עולם שלם של ארכיאולוגיה ומילים. מה עם המשפחה שנמצאת שם בצנים? בדואים. כן. אוקיי, בואו למטה, נדבר על זה למטה. מסתובב פה ברחובות של גת, ככה עם ריר על הזקן, מת מפחד. ופגשנו אותו בשיא עוצמתו עם 600 חיילים איתו, כשהוא נאמן לאחיש, ככה לפחות אחיש רואה אותו בעיני רוחו. ובואו נדבר רגע על סופה של גת. בדבר המוזר הזה שנקרא מסע חזאל, למה נתכוון לדבר מוזר כזה? מכיוון שהסיפור של מסע חזאל מופיע ממש מעט מאוד בתנ"ך, באזכורים כאלה מאוד מאוד דלילים, אבל לפחות לפי הממצא הארכיאולוגי הייתה פה דרמה. בכלל חזאל הזה, רצו להבין רגע אותו, את הבחור הזה, חזאל מלך ארם, או בכלל בוא נאמר ככה, בין ממלכת אשור הגדולה לבין ממלכת מצרים, חיית פה שלוש ממלכות קטנטנות, ארם, ישראל ויהודה. וכשהממלכה האשורית בחולשתה, אז ארם בגדולתה. וכך גם מצרים ופלישתים. ובוא נאמר, במשחק הגדול זה ככה, זה יש פשוט שחקנים גדולים, שחקנים קטנים, וכאלה ביניים. זה תמיד מעניין שבאר שבע אלופה, כי אז פתאום הסינדרלות קמות ואומרות, אוקיי, יש זה, ותמיד זה מגניב שסכנין במקום השני, אוקיי? כן, וזה מעניין. אז בוא נחשוב על האימפריות הגדולות אשור ומצרים, ועל האימפריה הקטנה יותר ארם, ועל הקטנטנות יהודה ישראל ופלישתים. ומה שקורה בתקופה הזו של חזאל מלך ארם זה בדיוק אחרי יהוא. אז יהוא המלך הוא איש מאוד מאוד דרמטי, ועושה פה מהפכה גדולה מאוד בעזרת שכבה כהנית, כן, נאמנת לו, יהונדב בן רחב, איש מעניין, עם משפחה מעניינת.
אבל בימיו מה שקורה זה כנראה בעקבת חולשתה של אשור, אז מלך ארם מצליח להרים ראש, ואז נוצר מסע גדול מאוד שחזר מלך ארם. אתם תלכו לכתובות החוץ מקריות ותגלו כתובת מדהימה שיהוא בן עומרי, כך קוראים לו, מביא מנחה לחזאל מלך ארם, באיזה כתובת אשורית יפהפייה, עם איזה ציור מדהים ביופיו. מסתבר שהמלך הזה גם הפליג למקומות אחרים. טוב, בסוף המלכים בית מתאר לנו את התיאור הבא. אז יעלה מלך ארם, ילחם על גת וילכדה, וישם חזאל פניו לעלות אל ירושלים, ויקח יואש מלך יהודה את כל הקדושים אשר הקדישו לישפט ויורם ואחזיהו אבותיו, מלכי יהודה ואת קודשיו, את כל הזהב הנמצא באוצרות בית השם ובית המלך, וישנק חזאל מלך ארם ויעל מעל ירושלים. מה זה אז יעלה? אז יעלה זה בבית, ככה תקראו את הפרק הקודם, אחרי בדק הבית. יואש תופס את האנשים ואומר להם, למה אתם כבר לא מטפלים בבית? ואז הוא עושה קופה כזו, ובקופה הזו אנשים שמים כסף, ובכסף הזה הוא מטפל בבית הבית, ובאמת משפץ את הבית. ואז כל האוצרות האלה שהוא מוצא בקופה, מן הסתם אתם רואים, זה הופך להיות תשלום לחזאל מלך ארם. וככה בעצם ירושלים ניצלת. אבל גת לא ניצלת. מאחורי המילים וילחם על גת וילכדה, כאן מגלה אהרון מאיר בתצלום אוויר, ואחרי זה גם בחפירה מסודרת, בחלק המזרחי והדרומי והמערבי של התל ולא בחלק הצפוני, וזה עוד דרוש חפירה, זה קצת עבורות בדיקה שאתם רואים כאן, סוללה שבנויה מחציבה בתוך הסלע, וכל האפר שיצא מן הסלע פשוט נזרק על גבי התעלה, כך שלמעשה מי שבא מחוץ לתל קודם כל נפגש בתעלה, סליחה, בסוללה, ואחרי זה נופל לתוך תעלה גדולה מאוד, ורק אחרי זה צריך לטפס לתל העצום הזה שאתם רואים כאן. מה זה אומר? זה אומר שתי אפשרויות עלו כאן. אפשרות אחת שזה תעלה שהעיר עשתה כדי להגן פני חזאל, אפשרות אחרת זה תעלה שחזאל שם כדי ליצור דייק, אוקיי, אל מול העיר. אהרון מאיר אומר, היות ויש לנו מקור היסטורי שמספר על מלחמה של חזאל אל מול ארם, אנחנו מבינים שהחפיר הזה הוא לא הגנתי אלא חפיר התקפי. למה הכוונה? חזאל מלך ארם שם מצור גדול מאוד על העיר, למעשה איש לא בורח מהעיר. מה זה אומר? בוא נחשוב על זה הפוך, מי שבורח מהעיר גת נתקל בתעלה, אם הוא מצליח לטפס מהתעלה הוא נתקל בסוללה, ואם זה לא מספיק אז לאורך הסוללה, כמו דייק רומי כזה, בקצבים קבועים, שרידי מגדלים שמגינים על העיר, בצד שלנו, כוונה, מחוץ לעיר, וזה מסביר שחזאל מלך ארם שם מצור, שהוא מצור מאוד דרמטי על גת. למה? למה דווקא על גת? למה לא על ערים אחרות? אנחנו לא פוגשים את זה במקומות אחרים, אנחנו מבינים מתוך זה שגת הייתה עיר כמובן מאוד חשובה. בואו נדלג לספר דברי הימים, ואז אנחנו מגלים סיפור דומה אך שונה. משום מה מספר דברי הימים לא חסך מאיתנו פרטים שספר מלכים חסך מאיתנו, ולתקופת השנה עלה עליו חיל ארם ויבואו אל יהודה וירושלים. זה בדיוק מתואר אחרי הסיפור של בדק הבית של יואש. והשחיתו את כל שרי העם מעם, וכל שללם שילחו למלך דרמסק. במצער אנשים באו חיל ארם, והשם נתן בידם חיל לרוב מאוד, כי עזבו את השם אלוהי אבותיהם, ואת יואש עשו מה זה? כשפטים, עשו שפטים, כן, ולכתם ומצלי, אוקיי? כי עזבו אותו בחולאים רבים, והתקשרו עליו עבדיו בדמי בני יהודה הכהן, שמת כמובן לפניכם, ויהרגו על מיטתו, ויקברוהו בעיר דוד, ולא קברוהו בקברות המלכים, בקברות המלכים. טוב, מה הסיפור הזה? פתאום אתם מגלים שחיל ארם באמת כן הגיע לירושלים, וכן כבש את ירושלים. ומתוך הסיפור הזה, שיואש הופך להיות מין איזה... לא רוצה לשאול את זה לפוליטיקה של הימים האחרונים, הפך להיות מין איזה סמרטוט זרוק, אוקיי? אז עבדיו קושרים קשר נגדו ולמעשה הורגים אותו, ואז ממליכים את הבא אחריו בתור. מדהים, אוקיי? כך למעשה גת נכבשת. האמת היא שחזאל מלך ארם כתוב שהוא לחג את גת. אהרון מאיר מוצא בכל גת שכבת חורבן אדירה, והוא מתארך אותה על פי פחמן 14 בדיוק למסע חזאל, שאתם רואים אותו גם בשנים, שנת 844 לפני הספירה, וזה אומר המאה התשיעית לפני הספירה, חורבן גדול בגת. אוקיי, אז גת נחרבה ויורד מגדולתה, והפלישתים כבר כן, נמצאים כאן מתים, וזה לא סוף הסיפור, מכיוון שהנה תראו מה עשה פה המלך עוזיהו קצת אחריו.
אוקיי, המאה השמינית לפני הספירה. בן 16 שנה, עוזיהו במלכו, ו-52 שנה מלך בירושלים. וואו, 52 שנה. רק אם נחשוב שהכנסת האחרונה שמילאה את ימיה הייתה בסוף שנות ה-80, שצריכה להגיע ל-4 שנים. מדהים, אה? כן, ורק לחשוב שיש סיכוי שאיזה ראש ממשלה יצליח להתקרב לשנים האלה, כן, אז 52 שנה. בואו נחשוב על משילות ועל נציבות שלטונית, 52 שנה, וואו, זה מדהים. אוקיי, אז הוא מלך בירושלים, בשם אמו, כן, ויעשה ישר בעיני השם, ככל אשר עשה המצע הוא אביו, ואז תראו מה קורה, כאן פסוק ו', ויצא וילחם בפלישתים, ויפרוץ את חומת גת, ואת חומת יבנה, ואת חומת אשדוד, ויבנה ערים באשדוד ובפלישתים. והנה עוזיהו המלך, זה עוד מסמר בארון הקבורה של הפלישתים. בא חזאל, בא עוזיהו, בא סנחריב, בא מלך בבל, כל אחד מהם עושה את כן, תפקידו, וככה הפלישתים עוברים מפלה אחרי מפלה, וגת הופכת להיות באמת הרוסה לחלוטין. אז אהרון מאיר אומר, וואלה, אני גם יודע שזה קרה. וזה למה? כי מה שהוא מוצא כאן, פזור באתר, זה עשרות חותמות למלך. וחותמות למלך מחברות אותנו באופן ישיר לחזקיהו, נכון, שנת 701, מסע סנחריב. אלה הכנות למצור. עכשיו צריך להבין שחותמות למלך זה לא רק הכנות למצור, זה בכלל, מה זה בעצם חותמות למלך? זה קנקנים שהממלכה סיפקה לחקלאים בשדה. הם כנראה היו בעלי מידה מסוימת, ואז חקלאים בשדה היה צריך למלא את הקנקן ולתת לפקיד השלטון. יש לנו 4 ערים שאליהם נשלחו אותם קנקנים עם מה שיש בהם, חיטה, יין, שמן, בסדר? חברון, זיף, סוחו וממשת. ממשת אין לנו מושג איפה היא, אולי רמת רחל, אולי הצעות אחרות, אבל זיף, חברון, סוחו, אנחנו מבינים בדיוק איפה הם. ומה שאנחנו מבינים כאן, שבימיו של חזקיהו, העיר הזו, שכבר חודרים אליה בני ישראל, שבטי ישראל, מעלה מס למלך חזקיהו לקראת המצור, בעזרת אותם חותמות למלך. יופי. מילה על החמולה ומשפט פסוק אחרון ותי וניפרד וניפרד. יופי. אז אפשר גם לחלק אותו תוך כדי. האורות שראיתם שחמולת אלה זה שבעצם מעבר פה לכפר מנחם, אני רוצה לקשור אותה לתחילת דרכנו כאן. סיפור מעניין. איפה אתם תראו אותה? בשני מקומות. א', אם תיכנסו לאתר אינטרנט של מועצה אזורית יואב, תגלו שיש ליישוב שנקרא אלעזי. יישוב ערבי ישראלי. חמולת אלעזי, קורותיה ב... מלחמת השחרור הם מעניינים. זו חמולה שבאה מחברון, מתיישבת בכפר בית ג'יברין, כפר שעד 48 נמצא בקיבוץ בית גוברין של היום. אני מציע לכם פעם לעשות שיטוט בגבעות של בית גוברין, מעל בית גוברין, על שביל ישראל, ואז תגלו א', קבר שייח, יפהפה, שייח של בית גוברין, שהתנועה האסלאמית שיפצה אותו לא מזמן, וגם תסתובבו בבוסטנים של בית גוברין, מעל הקיבוץ, אם תראו שיחי צבר ושיחי אלון וזית, זיתים עתיקים, כן, של הכפר בית ג'וברין, שהיה עד 48. אז חמולת אלעזי מגיעה לבית ג'וברין, יושבת בתוכו, כן, מאות שנים אחורה, בשלב מסוים החמולה הזו מצליחה בעסקים שלה, ואז פורשת מהכפר בית ג'וברין, ובונה על הכיפה, מעל הקופה של הכניסה למרשה, 8 מבנים, שנותרו מהם 2, מבנה אחד נקרא בית הרופא, מבנה יפהפה, ומבנה אחד, תקופת המנדט הבריטי, מבנה שנקרא הווילה, כך קראו לו, הווילה. ראשי החמולה יושבים בווילה. כן, בדיוק. מה זה מול המגב? בוא נשים רגע עבודות. המגב, מגב דרום, מגב מה שזה, צודקת, מגב שזה, אוקיי? חתמר דרום, מגב, יושב בתוך המשטרה הבריטית, שהבריטים הקימו בשנות ה-40, על הגבעה הזו, כדי לשלוט על הצומת, לכיוון אשקלון. אז יש פה משטרה בריטית, יפהפייה. אי אפשר לראות אותה, כי היא בתוך בסיס הצבאי. אז אם אתם רוצים לראות אותה, תעלו באמת מול לווילה, תעלו לגג של הווילה, תראו את המשטרה נהדר, והווילה זה הווילה של המוכתר של אלעזי. אוקיי, איברהים אלעזי, כך קראו לו. איברהים עבדאללה אלעזי. טוב, ואז מה שקורה, באופן מעניין, זה המצרים כובשים מוצבים שונים כדי להרחיב את כיס פלוג'ה, והמשפחה הזו שאותה חשודה בשל משת"פיות עם ישראל מגורשת מהבתים, אז היא נעלמת שם מהבתים. ואחרי זה במסע ומתן של ישראל, ירדן, מצרים, ירדן יורשת את הגבעה הזו מידי המצרים, ואז שוב המשפחה הזו לא מורשית לחזור לבתים. ובסוף בסוף בסוף שישראל בהסכמי רודוס מקבלת את כל השטח הזה,
אז ישראל לא מתירה לאלעזי לחזור למקום, ועכשיו היה לשבת כאן מעבר לכביש 6, בכביש שאתם תיסעו, אתם תראו ממש כזה כפר ערבי כזה, כן, בדיוק, רואים על הכביש ממש משחיתה של מכוניות, אז יכולים להיות אלעזי עם סיפור מעניין כמובן היסטורי, אה? כן, אז אלעזי. במה אני רוצה לחתום? דרך אגב, על שמיטה, יש להם גדלים שם הפועלה שלא עושות מה לתם מטרה, כי זה קרקעות שלהם, זה לא מנסה. כן, זה קרקעות שניתנו להם, יש קשר ביניהם מאוד מעניין, ביניהם ובין כפר מנחם. זה ההסדר שעשו איתם. המדינה עשתה איתם כדי שלא יחזרו לבתים של חמולת אל עזה. כמה אנשים יש שם? כמה אנשים יש שם? חמולה גדולה. יש שם משהו כמו איזה 100 איש פחות או יותר. הרבה יותר. איך אני מכיר את זה לפחות. יש שם בניינים. עכשיו כבר עשו בתים גבוהים. כן, יש שם גם בניית בתי קבע. כן, זה מישהו טאבה. היום זה גם מוגדר כיישוב מסודר בתוך מועצה אזורית יואב. טוב, במה אני רוצה לחתום? ככה, קצת לפני התודות. זה ערבים טובים? ערבים טובים, כן. תשאלו את המועצה, תגידו, תשאלו את המועצה מה הם חושבים עליהם. אז גזבר של מועצה שהוא חבר טוב אמר לי ככה, הם אחלה אנשים עד שהם צריכים לשלם מיסים. כן, אבל גם יודעים כאלה, אתם אומרים. טוב, מה רציתי להקריא לכם? ככה, הפסוק האחרון שאני רוצה להקריא לכם זה פסוק מעמוס. עמוס, וזה ניפרד. בומבה של נביא, עמוס, תיאורים יפהפיים, איש שדה, למטיילים, למדריכים, אחלה בן אדם, אחלה תיאורים, תיאורים יפים, בשומרון, ביהודה, עמוס. הוי השעננים בציון, והבוטחים בהר שומרון, נקובי ראשית הגויים ובאו להם בית ישראל. עברו חלנה וראו הולכו, משם חמת רבה, הורדו גת פלישתים, הטובים מן ההלכות האלה, עם רב גבולם מגבולכם. אוקיי, עמוס משתמש בתוצאה הקשה של פלישתים, של גת פלישתים. בעצם אומר לנו ככה, לכו תראו מה קרה בגת פלישתים כדי שתבינו מה הולך לקרות כאן לכל אלה אותם השעננים. אז הנה מנו, בעקבות ההמלצה של עמוס, וראינו מה קרה לפלישתים. משפט סיכום. טוב, זו צפית. צר לי שאין לנו מה לראות באתר, זה קצת מבאס, אבל הוא אתר מעניין, יש בו תצפית יפה, יש בו מרחבים. יש בו סיפור טוב, הרבה מעבר לארכיאולוגיה. קצת צריך תמונות, קצת צריך מקורות כדי לדובב טיפה את האבנים של המקום. לא נאמרה עוד המילה האחרונה, אני בטוח שבמקום הזה יספק עוד הרבה מאוד ממצאים. ובעצם קשרנו את המקום לסביבתו, קשרנו את המקום לפלישתים, שזה באמת לב ליבו של הדבר והמקום, תרומה מאוד חזקה להבנת הפלישתים. עסקנו בקשר אלינו לדוד, מלך גת, דוד סליחה, שבורח אל אחיש מלך גת, ובאמת עסקנו בסופה של גת, שהוא בשלבים שלבים, מסע חזאל, סנחריב, עוזיהו, וככה גת מגיעה לסופה, אותה תרבות אדירה של פלישתים פשוט נעלמת לתוך נבחי ההיסטוריה, והנה, היא שווה אלינו בסוף במוזיאונים, בתמונות ובשרידים ארכיאולוגיים. תודה רבה לכם על הסבלנות ועל ההקשבה, ובאמת תודה למארגנים, כל הכבוד לראשונה ולכם, תודה תודה. רגע לכאן, פשוטה, זה עם סוכר. נתחיל ביהודה שארגן לנו את הערכת קפטה על התחת הטיול, ככה אמר, ובאמת סופר מרוגן. כמובן לכולכם למשמעת ולהקשבה, זה דבר שאותי תמיד מרגש ולכן גורם לי להמשיך לתפעל. ובאמת היה חשוב מאוד ליהנות היום מחיליק, חיליק היום מזכה ומגדל היום עוד דור של מורי דרך, הוא רכז טיול, רכז קורס מורי דרך במשרד התיירות, ביקשו להגיד שהוא סתם מתבטל בצבא כי הוא כל הזמן בצבא, לא שהוא, הוא סתם בטלן באזרחות, הוא סגן אלוף בגדוד צנחנים בחטיבה הצפונית, חטיבה מעוללת, אז באמת כבוד. ואיך הוא... עכשיו, שימו לב, אברהם אש צילם היום את הסרט, זה יעלה ביוטיוב בימים הקרובים, הוא עילה בימים בשבוע.